מה הטעות התזונתית הכי גדולה שישראלים עושים, שגורמת לפגיעה בבריאות הגוף ובנפש? אז כמובן שהנושא הכי מבוסס מדעית מכל הכיוונים, זה העודף של הסוכר והפחמימות. לפני שאני מתחיל לעשות את הדבר הצפוי של להגיד כמה סוכר, אני חשוב מאוד לתת כבוד מלחים. המולקולות האלה, הגלוקוז והפרוקטוז, המולקולות האלה, במיוחד הגלוקוז, זה האמא והאבא של הנוטריאנטים. תשאל כל תא בגוף שלנו, מה מקור האנרגיה החביב עליך בכל שנייה משניות חייך, הוא יגיד לך גלוקוז. וזאת גם הסיבה שעודף גלוקוז הוא כל כך בעייתי, כי זה לא סתם עוד איזה מולקולה שאתה יכול לשחק איתה. כשאנחנו משחקים עם הגלוקוז, זה כאילו אנחנו הושטנו יד לתוך הסטינג הכי עמוק של הבן אדם, לא אמור להיות לכל בן אדם הרשאות להכניס את היד שלו לתוך הסטינג ברמה כל כך עמוקה, ואנחנו משחקים עם מולקולה שהיא מערכת ההפעלה של הקיום של החיים. והקפצנו את הצריכה של הפי עשרות, ואנחנו בעצם משנים משהו מאוד מאוד בסיסי בהגדרות החיים. אנחנו משנים את המטאבוליזם שלנו, את הדרך שבה התאים שלנו מפיקים אנרגיית חיים מהמזון שאנחנו אוכלים. אבן הפינה של הגדרת החיים אנחנו משבשים. בגלל שזה בעצם צריך להבין שזה מה שמבדיל בין חי לדומם, זאת הגדרת הבסיס. זה היכולת של היצור להמיר אנרגיה, מטאבוליזם, ייצור, הפקה והמרה של אנרגיית חיים. אבן הפינה של הגדרת החיים. זה מטאבוליזם. ולכן שאנחנו משנים הגדרות כל כך עמוקות, כמו עצם החשמל שהתאים שלנו פועלים עליו, שזה הגלוקוז, אז, ומקפיצים פי עשרות, אז ברור שיהיה לזה השלכות ברמה הכי נרחבת שיש. וואו. וזה אני עכשיו רק דיברתי על הגלוקוז, על הפחמימות. כן, אז בתוך זה כבר אמרת גם המון מילים שאני אשמח שניכנס כן. לכל אחד מהם כמה שיותר. בוא נגיד רגע במילה למי שאולי לא זוכר או לא, במקרה לא מכיר, אתה למעשה דוקטור עמוד זיווב, דוקטור לביולוגיה, כן. אתה מתמחה בתזונה ובדגש, אם אני יכול להגיד, לפי מה שאני שם לב, לירידה במשקל. זה אחד הפוקוסים שלי, הפוקוס העיקרי שלי, אם אפשר להגיד את זה, זה מה שדיברנו עליו, זה אנרגיית החיים. כל מה שאני מדבר עליו קשור בדרך זו או אחרת לייצור אנרגיית חיים, למטאבוליזם, ואיך הדבר הזה משתקף בחיי היום-יום שלנו. זה משתקף בתזונה, בספורט, בשינה, מלא דברים שכולם מתנקזים לאותו מקום של אנרגיית החיים שלנו. מדהים, אז אני אשמח שניכנס לכמה שיותר מהדברים האלה, אם נספיק באמת כמה שיותר, אבל אני רוצה שבאמת נרחיב את הדברים שנגעת בהם, גם על גלוקוז והכל. איך הדברים האלה אבל מתחברים קודם כל, גם לבריאות הגוף וגם לנפש, אם אתה יכול לעשות לנו רגע את ההבחנה בין ההשלכות. אוקיי, אז קודם כל אני לא רוצה לעשות הבחנה בין ההשלכות, בגלל שזה בדיוק אחד הדברים היפים שקורים במדע בשנים האחרונות, זה שאנחנו מתחילים חוזרים לראות את גוף האדם כמין אקוסיסטם אחד שלם שבו הכל משפיע על הכל, ואנחנו לא מפרידים יותר בין גוף לנפש. כשאני שומע היום את הביטוי הזה, חיבור גוף נפש, השערות שלי סומרות ואני מתעצבן. מה אתה אומר? בגלל שאומרים חיבור גוף נפש, זה אומר שמישהו ניתק את זה קודם. כשאתה אומר חיבור, אתה בעצם אומר, אני מקובל עליי שיש נתק, ועכשיו בואו נדבר על חיבור. לא מקובל עליי שיש נתק, יצאנו מזה כבר. מה בנוגע אבל להבחנה הרפואית, בריאות הנפש לרמת דיכאון? אז היום באמת, אחת הבשורות הכי גדולות שאני מוצא בביולוגיה המודרנית לחיים שלנו, של ישראל 2025 בוודאות, זה העיסוק במוח כאיבר. ואנחנו יודעים היום למשל, ניקח מפרספקטיבה של תזונה, אותה תזונה שאנחנו יודעים ששוחטת לנו את הכבד ואת הכליות ואת הלב ואת הלבלב, כל האיברים הפנימיים העדינים, אנחנו בדילי אופנתי, לא סבבה בכלל, רק עכשיו אנחנו מגלים שאותה תזונה גם שוחטת את המוח, משמידה אותו. למה זה לקח לנו כל כך הרבה זמן, אם כל האיברים הפנימיים שלנו נרכבים, מתזונה בסגנון מסוים, למה זה לקחנו כל כך הרבה זמן להבין שגם המוח הוא עוד איבר, והמוח הוא לא רק עוד איבר, אלא הוא מחשב על שהוא רעב אנרגטית באופן מיוחד. הלוא אנחנו
בין 20 ל-25% מהאנרגיה שאנחנו שמים על הצלחת שלנו, בסופו של דבר מתפרקת לאנרגיה שהמוח שלנו צורך. הוא בסך הכל שוקל איזה 1.5 קילו, 25%. זה אומר שתאי המוח, סדר גודל, רעבים לאנרגיה פי 10 מכל תא אחר בגוף שלנו. זאת גם הסיבה שכולנו מכירים את הסיפורים האלה, הבן אדם הזה נפל לבריכה, טבע 4 דקות לא הגיע לו חמצן למוח, וקיבל נזק בלתי הפיך למוח. אנחנו לא מכירים בן אדם שנפל על המרפק, 4 דקות לא קיבל חמצן למרפק, וקיבל נזק בלתי הפיך למרפק. המרפק שלנו ושאר התאים בגוף, רוב המכריע של התאים בגוף יכולים לעמוד יפה מאוד בהפרעות בהספקת האנרגיה, הרבה יותר ארוכות מתאי המוח. תאי המוח שלנו הם פשוט מאוד מאוד פעילים מטאבולית, מחשב מטורף, לא ישן לעולם, וכל הפרעה בהספקת האנרגיה למחשב הזה מתבטאת בירידת תפקוד, ואם ירידת התפקוד הזאת נמשכת ונמשכת במוות של תאים. ואנחנו יודעים היום שכמעט כל מחלה נוירודגנרטיבית, כמו פרקינסון ואלצהיימר, וכל הפרעה, אפילו של מצב רוח כללי כזה, של יום-יום, דיכאון, חרדות, לאו דווקא הדיכאון, המייג'ור דיפרשן, דיכאון יומיומי כזה של אנשים מבואסים. דכדוך, כן. דכדוך. מהלא מובחנים, הרבה מאוד לא מובחנים. הרבה מאוד מהדברים האלה קשורים למטאבוליזם, לאנרגטיקה של המוח, לדרך שבה תאי המוח שלנו מפיקים את אנרגיית החיים שלהם. מרתק, לפני שניכנס יותר לזה וגם להבין את המונחים שאמרת מקודם, גלוקוז, סוכרים ודברים בסגנון, יש מחקרים שאתה יכול לחלוק דוגמאות עבור הדבר הזה? יש מחקרים מחשמלים לחלוטין בשנים האחרונות, ובאמת אחת הבשורות הגדולות, תחום חדש נולד בעולם, בשנים האחרונות קוראים לו מטאבוליק פסייקייטרי, או נוטרישנל פסייקייטרי, פסיכיאטריה תזונתית ומטאבולית, שמבינה שאחד מהמכנים המשותפים של כל הפרעות המצב רוח, אחד המכנים המשותפים, זה ההפרעות האנרגטיות האלה, ולכן שאחת הדלתות, אחד הכלים שאנחנו יכולים מאוד לסייע בזה, זה תזונה למשל. עכשיו, שאף אחד לא יבין אותי, לא נכון שאני אומר שטיפול פסיכולוגי הוא פחות רלוונטי, ושכל ההיסטוריה של הבן אדם והמחשבות, זה ממש לא. אני ביולוג, ולכן אני מביא את האספקט הביולוגי, אבל אנחנו צריכים גם להבין שלמשל, טראומות ילדות, זה מתבטא ביולוגית. אוקיי, זה התאים שלנו, זה הביולוגיה שלנו, זוכרת את זה. אנחנו יודעים היום שלמשל, סתם, אנשים שיש להם, יש הרבה מאוד דוגמאות לחיבור הזה. למשל, יש מחקרים שמראים שאנשים שהיו להם ככה וככה טראומות ילדות, הסיכוי שלהם לפתח השמנת יתר וסכרת וכבד שומני הרבה יותר גדול. ואתה שואל את עצמך, למה? איך זה, מה? ואנחנו מבינים היום וזה הפשטה, אבל זה עיקרון מאוד מאוד מעניין, שאתה לוקח תאים ואתה מפריע להם בפלואו של האנרגיה, זה הפשטה, אבל אם זה קורה בתא כבד, נהיה לך כבד שומני. אם זה קורה לך בתא מוח, נהיה לך דיכאון, חרדות, סכיזופרניה, כלומר, כל תא נפגע לו התפקוד, והתמונה של הדבר הזה היא מה שמתאים לתא הזה, ובמוח שלנו יש הרבה מאוד אזורים, וכל אחד נפגע לו אזור כזה, מה הגנטיקה שלו, מה ההיסטוריה שלו, וכל אחד מגיב תמונה אחרת. שאלה מתבקשת, האם שינוי תזונתי יכול לשפר בעצם את המצב? אז אני עכשיו נחזור לשאלה שלך, האם יש מחקרים? אז יש מחקרים מטלטלים לחלוטין. יש מנעד של מחקרים שמראים, למשל, ניתן אחד המחקרים הכי חשובים שיצאו בשנים האחרונות, זה שלקחו קבוצה של חולים פסיכיאטרים הכי קשים שיש, אנשים שהם treatment resistant, אנשים שבמשך 20-30 שנה ניסו עליהם כל טיפול אפשרי, ולא עובד עליהם שום דבר. זה מהאנשים העצובים ביותר על הפלנטה. ולקחו אותם ושמו אותם במוסד על דיאטה קטוגנית למשך חצי שנה, וראו 42% הפסקת סימפטומים, רמישן מוחלט, אצל אנשים שנלחמים ב-20-30 שנה וניסו עליהם כל דבר, כל כימיקל, כל שוקים חשמליים, הכל. וואו. 42% רמיסיה, אנחנו לא מכירים דברים כאלה בכלל בניסויים קליניים. עכשיו, אפשר להגיד, אוקיי, זה דיאטה קטוגנית, יש הרבה מאוד מאוד מחקר על הנושא הזה, כי זה באמת אחד מכלי העל לטפל במטאבוליזם, אבל זה ה-far end.
יש גם דברים הרבה יותר עדינים. למשל, בשנת 2017, יצא מחקר מאוד חשוב, של חוקרת מאוד חשובה, שנקרא The Smiles Trial, ובו הם לקחו אנשים שהם דיכאוניים, newly diagnosed, אנשים שכאילו יבחנו אותם לאחרונה, מטופלים, ובמשך 3 חודשים בלבד שמו אותם על דיאטה ים תיכונית, שזה ממש דבר טעים, מגוון, זה לא מגביל בשום צורה, רק בעצם אפשר להגיד, ניקו להם את הדיאטה מג'אנק ומעודף סוכר, זה מה שעשו שם. והיה שם מעל ל-30% של רמיסיה, הפסקת סימפטומים מוחלטת אצל אנשים דיכאוניים, רק מזה שניקו להם ג'אנק וסוכר מהדיאטה. מטורף. ממש מטורף. ויש עוד מחקרים על אלצהיימר, ויש מחקר של חוקר מאוד חשוב בתחום הזה מאוסטרליה, מתיו פיליפס, שהראה איך הוא לוקח חולים עם אלצהיימר, ומחזיר אותם אחורה. מחזיר להם תפקודים יומיומיים שהם איבדו, חולים מבוגרים שכבר נכנסו לעומק האלצהיימר, לא התחלה של זה, והם חוזרים, נהיים יותר תפקודים, נהיים יותר מבסוטים, הולכים אחורה, שזה דבר מדהים, כי רוב הדיבור היום של תעשיית התרופות, פרמקולוגיה של אלצהיימר, מדברים איתך, נעית את ההידרדרות ב-15%, על זה חברות עושות מיליארדים. ומדברים על זה שזה בעצם גנטי. ומדברים על זה, כן, נכון, מדברים על זה שזה גנטי, ואנחנו יודעים אגב, שאלצהיימר זה מחלה שהרוב המכריע שלה ניתן למניעה. זה מחלה שהיא הרבה יותר לייפסטייל מגנטיקה. יש מעט גנים, כמו ApoE4, שיש להם חתימה שגורמת לך להיות predispose, כאילו עם סיכוי יותר גבוה לאלצהיימר, 5% מהמקרים. אוקיי, אז בעצם אלצהיימר אנחנו גם סרטן, דברים כאלה, אני אשמח שאולי נגיע אליהם בהמשך. אני רוצה להבין קצת יותר לעומק את האפשרויות שנפתחות כשאנחנו מבינים את הדבר הזה. כי גם אמרת מונחים, דיאטה קטוגנית, דברים בסגנון, בואו רק גם נסביר אולי לקהל שאולי לא מכיר. אני חושב אולי צריך להתחיל אולי קודם כל מלהבין מה בעצם, מה דופק לנו את המוח. מה האויבים היומיומיים של המוח שלנו, שדי קל לטפל בהם בדברים יומיומיים, בין אם זה דיאטה, ספורט, דברים הכי יומיומיים שיש. נשמע מעולה. אז קודם כל, אחד הדברים שהכי מזיקים לתאים שלנו, כמו שאמרנו, המוח שלנו צרכן אנרגיה מאוד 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 רעב, והוא לא רק שהוא צורך הרבה מאוד אנרגיה, הוא צריך יציבות מאוד גבוהה של אנרגיה, כל ירידה בהספקה גורמת לירידה בתפקוד. ואז בהתאם לאזור במוח שירד לו תפקוד, אנחנו מקבלים סימפטומים שונים ומשונים אצל אנשים שונים. ומקור אנרגיה עיקרי לתאים במוח שלנו, זה גלוקוז, סוכר אדם. ואחת הצרות הגדולות ביותר של העידן המודרני, של החברה המערבית, זה מה שנקרא תנגודת לאינסולין. אינסולין זה הורמון מאוד חשוב, שאחד התפקודים שלו זה בעצם לפתוח את הדלת, את הרצפטורים של התאים, ולאפשר את הכניסה של הגלוקוז מזרם הדם לתאים שלנו. צריך להבין שאינסולין זה הרבה הרבה מעבר למפתח שפותח את הגלוקוז, זה מנהל ראשי של ההנהלה האנרגטית שלנו, אפשר להגיע לזה אולי אחר כך, אבל לענייננו, כאשר אנחנו אוכלים משהו שמכיל פחמימות, הפחמימות האלה זה בעצם שרשראות של גלוקוזים, זה מתפרק אצלנו במעי לגלוקוזים בודדים, רמת הסוכר זה נספג, נכנס לדם, רמת הסוכר עולה, ואז הלבלב שלנו מפריש אינסולין, כדי שהתאים יוכלו לקחת את הגלוקוז הזה ולהשתמש בו כאנרגיה. אבל, אנחנו הפתענו את האבולוציה, בהפתעה מאוד מאוד גדולה, כי האבולוציה אחרי מיליונים של שנים לא ציפתה שאנחנו נכפיל את צריכת הגלוקוז בדיאטה שלנו פי 60 בטווח של שנים ספורות, 200 שנה מבחינה אבולוציונית זה שנייה. אז האבולוציה לא הכינה את עצמה לקפיצה כל כך גדולה בסוכר, ומסתבר שכאשר אנחנו צורכים פחמימות פשוטות בכמות גבוהה ובתדירות גבוהה, ושזה לא נפסק אף פעם, מצב מאוד חדש, אז אנחנו לאט לאט מפתחים תנגודת לאינסולין, שזאת הרעה החולה מאוד מאוד בסיסית, שעומדת בבסיס של הרבה מאוד מהתחלואה הכרונית המודרנית, בגוף, בנפש, בכל מקום. מה זה אומר תנגודת לאינסולין? זה אומר
יש סוכר בסביבה, יש אינסולין בסביבה, אבל אתה נהיה כהה, נהיה קצת חרש לאינסולין, הוא לא מצליח להשתמש באינסולין, לא מצליח להכניס את הסוכר. יש לזה כמה בעיות. קודם כל הסוכר. דבר ראשון, התאים במוח נשארים רעבים. הם רואים את הסנדוויצ'ים, עפים להם מעל הראש, אבל הם לא יכולים לאכול אותם. והדבר הזה תנגודת לאינסולין במוח, ואז התאים רעבים לאנרגיה, זה בעצם סכרת. זה סכרת של המוח, זה נקרא סכרת טייפ 3. והיום הרבה, זה נהיה שם חיבה, לא מחמיא של האלצהיימר, זה סכרת טייפ 3, סכרת של המוח. אז זה עושה כמה דברים. קודם כל התאים רעבים לאנרגיה, דבר ראשון. דבר שני, יש עודף סוכר במרווח הבין-תאי. הסוכר הזה שלא נכנס לתוך התאים, הוא לא נעלם, הוא נשאר בין התאים, ומסתבר שמולקולות של סוכר, יש להם יכולת מאוד מאוד מעניינת, הם יכולים להידבק לכל מיני מולקולות בצורה לא ספציפית. כלומר, יכול חלבון ומולקולות סוכר נדבקת אליו. מה הצרה עם הדבר הזה? זה שבתוך המוח יש לנו מערכת חיסונית מאוד מאוד ספציפית שקיימת רק בתוך המוח שלנו, ושהמערכת החיסונית שלנו כל הזמן בודקת לגבי מולקולות, זה שלי, זה לא שלי. שהיא נתקלת בחלבון שדבוק עליו מולקולה של גלוקוז, יש סיכוי מאוד סביר שהיא תזהה את זה כגורם זר, כי ככה היא לא מכירה את החלבון, זה לא צורתו המקורית. ואז, כמו כל מערכת חיסון טובה, היא רואה גורם זר, היא נדלקת, מה שנקרא דלקת, זה מה שהיא אמורה לעשות, ונדלקת בשביל לחסל את הדבר הזה. וזה אומר שכאשר אנחנו צורכים באופן כרוני סוכר, פחמימות פשוטות, ואנחנו נהיים אינסולין רזיסטנט ברמה של המוח, מעבר לזה שהתאים רעבים, המערכת החיסון במוח שלנו נדלקת, בעצם אנחנו מפתחים דלקת במוח. במוח. כן. והיום אנחנו יודעים שדלקתיות יתר, כלומר הפעלת יתר לא רצויה של מערכת החיסון במוח, זה כמו אינסולין רזיסטנט, כמו אינסולין רזיסטנס, זה אחד מהצרות הבסיסיות ביותר של כל בעיה פסיכיאטרית, מהקלות על הקשות, וגם למחלות הנוירודגנרטיביות, יש אלמנט מאוד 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 ברור של נוירואינפלמיישן, דלקת במוח. אז דיברנו על שתי צרות גדולות, אינסולין רזיסטנס, נוירואינפלמיישן, דלקת במוח, והצרה השלישית, שידועה היום בתור צרת מוח מאוד מאוד נפוצה, זה מה שנקרא ייצור עודף של רדיקלים חופשיים. שצריך להבין, זו מילה שמאוד מאוד נפוצה, בואו נבין רגע מה זה בעצם רדיקלים חופשיים. אז רדיקלים חופשיים זה בעצם מולקולות שחסר להם אלקטרון, חסר להם אלקטרון במעטפת החיצונית שלהם, לא ניכנס לזה, חסר להם אלקטרון וזה מצב מאוד מאוד לא יציב. בשביל לייצב את עצמם, הם חוטפים אלקטרון ממולקולות אחרות. וככה הם פוגעים במולקולות אחרות. עכשיו, רדיקלים חופשיים זה דבר מאוד מאוד טבעי. המיטוכונדריות שלנו, שזה תחנות כוח בין השאר, שמייצרות את האנרגיה של התאים, הן פולטות רמה מסוימת של רדיקלים חופשיים, זה גם מולקולות סיגנל, זה לא טעות, אבל כמו כל דבר בגוף שלנו, הכל עניין של מינון. כאשר אנחנו אוכלים יותר מדי סוכר, אז הצורה שבה המיטוכונדריות שלנו עובדות, פשוט פולטת יותר מדי רדיקלים חופשיים. ואז ככל שהדבר הזה נמשך במשך שנים, בעצם הדבר הזה פשוט פוגע פיזית במיטוכונדריות, פוגע ב-DNA, פוגע במלא מלא דברים. אז יש לנו בעצם רדיקלים חופשיים, דלקתיות ותנגודת לאינסולין, זה 3 הרעות החולות שפוגעות לנו במוח. וזה דברים שאנחנו יכולים, שאנחנו עושים שינוי תזונתי, אנחנו יכולים להרגיש לפעמים הבדל דרמטי בסטייט אוף מיינד שלנו תוך 3 ימים. אוקיי, אז אני אשמח שתרחיב על זה. בוא תסביר רק בבקשה אם אפשר יותר את משהו שחסר לי, איזו הבהרה שאולי בטח גם למאזינים זה חסר. ההקשר בין גלוקוז לסוכר לפחמימות, זה כאילו דיברת קצת מובן מאליו אולי. אוקיי, אז
אז בואו נסביר רגע בכלל מה זה גלוקוז, מה זה סוכר ומה זה פחמימות. אז בעצם... וגם איך זה כל זה מתקשר, סליחה שאני קוטע, גם להשמנה. אוקיי. כי גם זה חלק פה של אוקיי, אז אנחנו תכף, אולי אנחנו נצלול לתוך הרביט הול של השומן והכבד והכולסטרול. שצריך, כן, לגמרי. אוקיי. אז בעצם יש לנו כמה רמות של סוכר. יש לנו חד סוכר, כמו למשל גלוקוז, שזה מין טבעת פחמנים כזאת, אפשר לראות את הסכמה שזה כמו איזה משושה כזה, זה גלוקוז, יש גם פרוקטוז, אלה חד סוכר. יש לנו מה שנקרא דו סוכר, למשל הסוכר השולחני הרגיל שלנו, זה פשוט שתי מולקולות של גלוקוז ושל פרוקטוז מחוברות ביחד, וזה נקרא דו סוכר, יש שם שתי טבעות. אלה הסוכרים הפשוטים, המזיקים ביותר אגב, בעודף. ואז יש לנו פחמימות מורכבות יותר, ואז יש לנו עוד רמה, זה מה שנקרא אמילנים. מה זה אמילנים? זה אומר שרשראות של גלוקוז, זה עכשיו רק גלוקוז, זה שרשראות של גלוקוז, והמילנים האלה, למשל, זה החומר, זה בעצם, זה נקרא חומר תשמורת. הטבע שומר אנרגיה בצורה כזאת, הוא לוקח גלוקוזים, עושה מהם שרשראות, וככה למשל זרעים, כמו חיטה. הלבן שבתוך החיטה, 70% ממנו זה בעצם המילן. ככה הזרע שומר אנרגיה לעובר שינבוט, נותן לו איזה נדוניה כזאת, שיהיה לך עם מה להתחיל. כן. אז בעצם מה המאכלים, כאילו, כשאתה מדבר על פסטה או על אורז או על משהו בסגנון הזה, בעצם זה פחמימה שמורכבת מסוכר, אז מה בעצם החלק הסוכרי הזה בהשלכות כשאתה מתאר? אז רגע, אז אמרנו, יש חד סוכר, יש חד סוכר, דו סוכר, ואז יש אמילן, שזה רב סוכר שמתפרק נורא מהר, שאנחנו אוכלים אמילן, זה מתפרק בשניות במעי שלנו לסוכרים. לגלוקוזים בודדים. ואז יש סקשן אחר לגמרי של פחמימות שנקראות פחמימות מורכבות, שזה גם כן שרשראות של גלוקוז, אבל הן מסודרות בצורה כזאת, שהן מתפרקות אצלנו בצורה אחרת לגמרי, כמו תאית למשל. תאית שנמצאת בצמחים, זה גם עשוי מגלוקוזים, אבל זה סוג של קשר שלא מתפרק אצלנו במעי לסוכרים בודדים, כלומר אין לנו אנזימים שיודעים לפרק את זה מיד לסוכרים בודדים, מי שיודע לפרק את הפחמימות המורכבות, זה המייקרוביום שלנו, חיידקי המעיים, והם מפרקים את זה למשהו אחר לגמרי, שזה דווקא ממש ממש מועיל לנו. מה שאני רוצה להגיד בזה, זה שלא כל הפחמימות, הם האויב שלנו, ממש ממש לא. יש פחמימות שממש ממש טובות לנו, כמו הפחמימות המורכבות שמגיעות. פה זה עניין החיטה מלאה, חיטה... זה עניין של סיבים, הפחמימות המועילות, זה סיבים מהצומח. אוקיי? אבל אנחנו, מה שמקפיץ לנו את הסוכר בדם, זה הדברים שמתפרקים מיידית. איזה מאכלים אלו בעצם? אוקיי, אז בעצם כל מה שמתוק, כל הסוכרים, זה כמובן, זה טייבל שוגר, זה הסוכר השולחני, זה מתפרק מיד. כן. זה רע. זה עודף של זה, הוא רע. ואחת הצרות של כל הג'אנק פוד, כל הג'אנק פוד והדברים הארוזים והמתועשים, זה שמחביאים לנו בתוכו כמויות מאוד מאוד גדולות של סוכר. מחביאים. יש בערך בין מעל ל-60 שמות שונים שתעשיית המזון מחביאה לנו סוכר בתוך המזון בשמות שונים, כדי שלא יהיה לך כתוב סוכר, שלא תדע, שאתה צריך לחפור להבין שזה אכן סוכר. וואו. אז בעצם פיצה לדוגמה, או משהו באמת כזה שאנשים... פיצה שאתה קונה בפיצריה נחמדה, שלא איזה תעשייתית, לא איזה פיצה מהסופר, שאתה קונה, אז שם כנראה לא ישים לך, האופה לא ישים לך סוכר. מה כן? יש בזה קמח לבן. וקמח לבן צריך להבין, קמח לבן, תכף נדבר, שתי צרות גדולות יש לו. קודם כל, קמח לבן זה קמח שלקחו את הגרגיר של החיטה, קילפו ממנו את כל החלקים הטובים שבו, קילפו את הסיבים, את החלק החיצוני שמכיל סיבים, הוציאו ממנו את נבט החיטה, שמכיל כל מיני מינרלים טובים ושמנים איכותיים, כי תעשיית הקוסמטיקה משתמשת בשמנים האלה, ועושים מזה הרבה יותר כסף, ובעצם משאירים רק את החלק הלבן, שזה 70% ממנו זה אמילן. אמילן מתפרק אצלנו בשניות לגלוקוז. זה מתפרק
בצורה יעילה כל כך לגלוקוז, נאמר, 10 גרם של קמח לבן יעלו לנו את הסוכר בדם יותר מ10 גרם של סוכר. כן. למה? בגלל שב10 גרם של קמח לבן, 70% ממנו זה גלוקוז. ובסוכר שולחני, חצי ממנו זה גלוקוז ופרוקטוז. כלומר, קמח לבן מעלה לנו את הסוכר אדם יותר מסוכר לבן. זה לא אומר שהוא... ממש לא מידע רווח, בוא נגיד ככה. לא. כן. וזה, בקיצור, אז הפחמימות הפשוטות, כל הדברים המתוקים למיניהם, זה כמובן, זה הכי מהיר, ואז יש את הקמחים למיניהם, שמקפיצים לנו את הסוכר מאוד, וככל שאנחנו מקבלים יותר קפיצות של סוכר ביום במשך שנים, אז אנחנו נהיים לאט נהיים, מפתחים תנגודת לאינסולין. ומה שאנחנו צריכים להבין, זה שהדבר הזה, הגוף שלנו, בגלל שרמת הסוכר בדם שלנו, נוגעת בדבר הכי עמוק של המטאבוליזם שלנו, באנרגיית החיים, אז הגוף שלנו עסוק מאוד בשביל לייצב את רמת הסוכר בדם שלנו. שרמת הסוכר בדם שלנו, שבן אדם בן 40-50, שרמת הסוכר בדם שלו מתחילה לעלות, זה אחרי שהגוף שלו כבר נשבר מאיזה 30 שנה של מלחמה, שבהם הוא מעלה כל הזמן את כמות האינסולין, כדי להשאיר את רמת הסוכר יציבה. שרמת הסוכר שלנו מתחילה לעלות, זה אומר שתאי הלבלב שלנו כבר, שאנחנו נהיינו אינסולין רזיסטנס, כי אנחנו העלינו את רמת האינסולין של לטפל בזה, העלינו את רמת האינסולין, עכשיו את זה, וזה טעות מאוד מאוד קשה ונוראית, לדעתי, של מערכת הבריאות, זה שלא מודדים לאנשים את רמת האינסולין, כי זאת הצרה. כן. כי שרמת הסוכר עולה לנו, זה אחרי שנים רבות שרמת האינסולין עלתה לנו, ולא הצליחה לטפל בדבר הזה, וכבר המערכת קורסת, ורק אז רמת הסוכר עולה, ורק אז פתאום אומרים לך, כן, הסוכר עלה לך, אולי תתחיל להתייחס לזה, אחרי שזה כבר מלחמה של... אבל יש מה לעשות בשלב הזה. לא רק שיש מה לעשות, כן, אחד המסרים הכי גדולים שאני בכלל רוצה להעביר לציבור, זה שסכרת מבוגרים, ברוב המכריע, מעל 90%, אפשר לרפא אותה, ואני יודע שלרפא זה מילה קשה, לא קשה, מילה מדהימה, אבל זה מילה חזקה. כן, תאונה. לרפא אותה. כן. סכרת מבוגרים אפשר לקחת אחורה ולרפא, ולא רק שאפשר, ממש ממש כדאי, בגלל שכמו שאמרתי, זה נוגע בערש האנרגיית החיים שלנו, וזה לא סתם שסכרת, זה המקפצה לכל מחלה כרונית שאנחנו לא רוצים, גם בגוף וגם בנפש. כאילו... זה מרתק, אני רוצה ברשותך כמה דברים. קודם כל, עשית לי את ההשלמה של בדיוק מה שהיה חסר, בשביל שנוכל להתקדם, להבין יותר לעומק את המונחים שהם בעצם, שאתה נגעת בהם, שהם אנרגיית חיים, ואולי גם באמת נבין קצת יותר מה התזונה שאתה ממליץ, כי קיטו לא הבנתי עד הסוף, אם זה באמת המלצה ישירה או לא. אבל אני רוצה רק להגיד משהו שממש מעסיק אותי בעניין הזה. לצורך, אני, גם ההורים שלי וגם אנשים נוספים בסביבה המבוגרת שאני מסתובב איתה, בין אם זה משפחה ובין אם זה לא, אני רוצה מאוד להגיד להם את המסר הזה של, אני רואה את ההתמכרות הזאת לפחמימות ואת החוסר יכולת להתרחק מהן, וצום נשמע לאנשים שאני אומר, אחרי שבאים אליי אנשים כמוך וממליצים, אני אומר, ממש כדאי לכם, זה נשמע להם כמו... צריך לעשות את זה רק שאני לא אתעלף ודברים, כאילו סכנת חיים. אז איך מתקשרים את זה ברמה כי אתה אומר סכרת... זה השאלה שאני שובר את הראש כל יום. אתה אמרת את המילה סכרת, ואז זה מרגיש לי כאילו אנשים יכלו להגיד, אוקיי, זה לא אני. זה לסכרתיים, זה לא בשבילי. בדיוק. אז קודם כל, אני קודם כל רוצה להגיד עוד פעם, סכרת זה כבר... אנחנו לא רוצים להתחיל להתייחס לעניין רק כשאנחנו בסכרת, אנחנו גם לא רוצים להתייחס לעניין רק כשאנחנו בפרסכרת. אנחנו רוצים להתייחס לזה לפני. אנחנו בכלל לא רוצים להגיע לאזור הזה, אבל כמו שאמר, אז בעצם איך אנחנו מתקשרים את זה לציבור של אנשים שלא רוצים לצום. לצום זה כלי חזק, זה כלי מדהים, אבל זה כלי חזק, ויש היררכיה של צעדים שאפשר לעשות לפני שאנחנו מגיעים לדבר הזה. אז אני גם אשמח שתרחיב יותר לעומק מה זה בעצם הצום ומה קורה בו שבעצם עוזר, כי אני לא בטוח שלכולם זה ברור כרגע, אבל מה בעצם, איך אנשים יוכלו לזהות שהם בצרה הזאת,
בלי להיות עם אלצהיימר, או עם בפועל, עם משהו שאתה אתה מבין, או אפילו לא שמנים במיוחד, אבל כן סוחבים את הדבר הזה. אז יש בעצם, הצרה הבסיסית שאנחנו רוצים להימנע ממנה, זה התנגודת לאינסולין. זה עומד בבסיס הנושא הזה. כן. ואנחנו יכולים, יש כמה בדיקות פשוטות שאנחנו יכולים לעשות. הדבר הפשוט ביותר, שממש כל בן אדם צריך לדעת את זה, זה למדוד את ההיקף של המותן, ולהשוות אותו לגובה שלנו. אנחנו רוצים שהיקף המותן... BMI, מה שנקרא. לא, זה לא BMI. BMI זה יחס בין גובה למשקל. אני מדבר על היחס בין הגובה להיקף המותן. ואנחנו רוצים למדוד, יש לי גם סרט ביוטיוב שאני מראה בדיוק, זה מאוד מאוד פשוט. נפנה פה בפירוט, כן. זה פשוט צריך למצוא את האזור הרך הזה, שבין הצלעות למטה לבין עצם האגן, יש פה את האזור, כן? ובקו, זה הקו שאנחנו מודדים את היקף המותן, ואנחנו רוצים שהיקף המותן שלנו יהיה פחות מחצי מהגובה שלנו. כלומר, אם אני 1.80 מטר, אני רוצה שהיקף המותן שלי יהיה פחות מ-90. אם היקף המותן שלי הוא יותר מ-90, אז עולה חשד סביר שאני מפתח תנגודת לאינסולין. ואנחנו מכירים את כל האנשים האלה שיש להם מין קרס כזאת, קרס בירות. לא במקרה, זה קרס בירות, קוראים לזה קרס בירות. שומן בטני. שומן בטני, שומן תוך בטני. אז זה דבר ראשון, דיברנו על איך אנחנו יכולים לזהות אם אנחנו מתחילים, או שאנחנו מפתחים אינסולין רזיסטנס. בגיל 50 פלוס זה לא 70-80% מהציבור מתחיל לפתח את זה, או שאני... זה תלוי באיזה מדינה אתה נמצא, אבל למשל, נאמר בארצות הברית, למשל, הערכה היא שבשנת 2030 כבר יעברו את ה-50% אוביסיטי, כלומר לא שמנמנים, אלא אוביס, כלומר השמנת יתר מסיבית, וזה, כלומר, התרבות המערבית, זאת המחלה הבסיסית. יש חבילה של הפרעות מטאבוליות, שאנחנו קוראים לה מטאבוליק סינדרום, שמה שעומד בבסיס שלה, זה הדבר הזה. אז אולי לפני שאתה ממשיך, ואני אשמח לשמוע את המשך, שפשוט אולי זו דרך ממש קלה באמת להבחין, אנשים לא לוקחים את השומן הבטני הזה, כי באמת משהו מסוכן, כן. אבל צריך אולי לקבל את העניין הזה, אתה בעצם, ברגע שאתה בגיל מסוים, אפילו אולי גם מצעירות, ברגע שאתה נמצא במצב הזה של שומן בטני מופרז, או בדוגמה שאתה פשוט נותן עם ההבדל. לגמרי. הזה, אתה בעצם מסכן את המוח, את התאים. מסכן את הכל. מקצר את החיים שלך בפוטנציה מקצר משמעותית, וכאילו... זו נקודה שחשוב שיבין. ממש, וגם, כן, הקרס הזאת זה נורה אדומה רצינית מאוד, ממש. יש הרבה מחקרים שמראים את המתאם בין היחס הזה של היקף מותן לגובה, ותנגודת לאינסולין. אז זה הדבר הכי פשוט שכל בן אדם יכול לעשות, דבר ראשון. דבר שני, יש בדיקות המעבדה הפשוטות של קופת חולים, שמודדות לך את הסוכר בדם, אבל אנחנו לא רוצים להגיע למצב שהסוכר בדם שלנו עלה. תכף נדבר מה עושים אם הוא כבר עלה. אז אם הסוכר בדם שלך בצום בבוקר הוא מעל 100, בין 100 ל-120 אתה נקרא כבר טרום סכרתי, מעל 120 אתה כבר בתחום של הסכרת. עוד בדיקה מאוד חשובה. עוד בדיקה מאוד מאוד חשובה, שמה שנקרא A1C, ההמוגלובין המסוכרר. נכון? דיברתי קודם על זה שהמולקולות של הסוכר יש להם תכונה מאוד ייחודית, שהן יכולות להידבק לחלבונים. ככל שאנחנו אוכלים יותר פחמימות, וככל שאנחנו יותר אינסולין רזיסטנט, רמת הסוכר בדם שלנו יותר גבוהה, כלומר יש לנו יותר מסתובבות מולקולות סוכר, והן פשוט נדבקות באופן רנדומלי לחלבונים. אחד החלבונים שנדבקות אליו, המולקולות האלה זה ההמוגלובין, החלבון הכל כך חשוב שמוביל את החמצן. וזאת הבדיקה של A1C, זה המוגלובין מסוכרר. ככל שרמת הסוכר בדם שלנו יותר גבוהה, אנחנו מוצאים יותר מולקולות המוגלובין שדבוק עליהם סוכר. ומכיוון שאנחנו בעצם לוקחים המוגלובין, כלומר אנחנו לוקחים את זה מתוך כדוריות דם, ואורך החיים של כדורית דם זה 3 חודשים, אז כשאנחנו מודדים עוד המוגלובין מסוכר, אנחנו בעצם רואים את רמת הסוכר הממוצעת ב3 החודשים האחרונים. וזה אחלה מדד,
כי למשל, שאני מודד את הסוכר שלי בבוקר, אז אם נאמר אתמול בערב, אם לא צמתי לגמרי, או ששתיתי בבוקר איזה משהו, או אם אתמול ירדתי בערב על איזה עוגת שוקולד מטורפת עם קצפת וזה, אז יכול להיות שבבוקר הסוכר שלי יהיה יותר גבוה, יש בזה תנודות יותר גדולות, אבל ה-A1C מראה לך את הרמה הממוצעת ב3 חודשים, ולכן זאת בדיקה שנותנת תמונה ככה יותר יציבה. בגלל זה נשמע לי גם שפחות אנשים יעשו את זה. לא, זה בדיקה רוטינית לחלוטין של הקופת חולים. A1C זה הכי רוטינה שיש, וזה בדיקה מאוד מאוד חשובה. אני מקווה שאנשים ייגשו באמת לבצע. אפשר? אז בעצם הדבר שאני ממש רוצה שאנחנו נפענח בשביל הקהל, בעצם את הקטו, מה המצב הקטוגני? מה זה בעצם המצב הזה שנמצא, וההמלצה לצום, אם אתה יכול להרחיב יותר על הדברים האלה. אוקיי, אז קודם כל אולי נדבר על באמת היררכיה של צעדים שאנחנו יכולים לעשות, כי בעצם צום וקיטו, זה כאילו זה קיצוני? זה לא הייתי רוצה להגיד קיצוני, אבל זה כאילו, זה יותר, צעדים יותר מתקדמים. יש דברים, נאמר, הדבר הראשון שצריך לעשות, זה לנקות את הדיאטה מזבל טוטלי. כלומר, ג'אנק, פשוט ג'אנק, כמה שפחות דברים ארוזים שקונים אותם בסופר, כמה שיותר אוכל פשוט, רגיל של פעם, פשוט אוכל. וזה דבר שאני אומר אותו הרבה פעמים, אבל אחד הדברים שיכולים להבדיל אוכל רגיל מג'אנק, זה תווית מרכיבים. אם יש לך תווית מרכיבים, זה כבר נורת אזהרה רצינית, כי על בננה לא כתוב בננה, על בננה כולם זה בננה, אם כתוב לך תווית מרכיבים מאוד מאוד גדולה, אז זה אומר שהדבר הזה יתרחק מאוד מצורתו המקורית, עד שצריך לכתוב לך פסקה שתבין מה זה, זה כבר מעלה את החשד. זה לא הוכחה לזה שיש דברים שיש להם תווית מרכיבים והם אחלה, אבל בגדול, אני לא רוצה לראות תווית מרכיבים גדולה על האוכל שלי, בוודאי אני לא רוצה להיות שם מילים שאני לא יודע להגיד, אוקיי, אני רוצה לאכול דברים פשוטים, פירות, ירקות, קטניות, דגנים, כל הדברים הפשוטים, אוכל רגיל, בשר, עוף, דגים, ביצים, דברים של פעם, אוכל שהביולוגיה שלנו מזהה. זה דבר ראשון, אז זה הצעד הראשון, כמה שיותר לאכול בבית אוכל פשוט של פעם, זה קודם כל. דבר ראשון. דבר שני, להוריד מתוך התזונה הביתית שלנו ככל האפשר את הדברים, את הסוכרים ואת הפחמימות הפשוטות. כלומר, כל הקמחים לבנים באמת, כמה שיותר להוריד, וצריך להבין שיש הבדל מהותי בין החיטה התעשייתית של היום, לבין לחם שאכלו, אפילו לא אבותינו, שאכלו לפני 100 שנה. יש הבדל דרמטי, גם בזנים של החיטה, החלבונים הם שונים, כן. הם יותר דלקתיים. אשכרה זה כאילו הבדלים מולקולריים, בגלל שלפני, וגם הקמח הלבן, קמח לבן זה חידוש, המציאו את זה לפני, את הטכנולוגיה, להפשיט את הגרעין של החיטה מהמוץ שלו, זה רק לפני 130 שנה בערך גילו את הדבר הזה. עד לא מזמן, היה רק קמח מלא. והחיטות היו חיטות של פעם, שהן שונות מהותית, גנטית הן שונות. החיטות המודרניות זה חיטות שהשביחו אותם יחסית לאחרונה, ב100 השנה האחרונות, השביחו אותם במטרה אחת בלבד, כמה שיותר משקל למטר רבוע של שדה. וברגע שאתה לוקח זנים, ואתה עושה מלא החלאות בשביל תכונה אחת בלבד, כל מיני תכונות אחרות נופלות. והגלוטן, שזה לא חלבון, זה רשת, זה מבנה של שני חלבונים, הגלוטן של החיטות המודרניות הוא שונה מולקולרית. הוא מדליק את מערכת החיסון שלנו יותר. אז גם החיטה שונה, גם היא לבנה, גם רמת התחינה, הקמחים המודרניים, נאמר קמח של פעם, שהיו תוכנים אותו באבן ריחיים, אז התחינה היא עבה. מה ההבדל? למה אנשים שעושים קוק רוצים שזה יהיה תחון דק? רוצים שזה יספג מהר, נכון? אותו דבר גם עם הקמח. התחינה הדקיקה הזאת גורמת לספיגה מאוד מהירה, כלומר לקפיצה הרבה יותר מהירה
של סוכר בדם. כלומר, המוצר הזה, ומעבר לזה שלחמים של פעם, או לחם שאני נאמר מכין בבית, אני מת על לחם, שאף אחד לא יבין אותי לא נכון, אני מכין לחם מחמצת, אני קונה מחבר שמגדל את החיטה בעצמו וטוחן בעצמו, יפתח לחם, מי שרוצה להתעניין בבן אדם המיוחד הזה. אז הוא מייצר עם מזנים עתיקים של חיטה, זה מוצר אחר לגמרי. אז אני אוהב את זה, ואני עושה לי, שאף אחד לא יבין שאני לא אוהב לחם. לגמרי, לפני שאתה ממשיך את ההסבר, גם שאר האפשרויות שנמצאות, ואתה אומר שבקצה גם יש את הקיטו ואת הצום, שאני ממש רוצה שנגיע אליהם. פה פשוט מרגיש לי שהנקודה העיקרית שאני הופתעתי מתגובותיהם של אנשים לזה. מאוד קשה לעשות את זה. להפסיק את הפחמימות הקלות, את החיטה הקלה הזאת. נכון. יש בזה גם מרכיב ממכר. חד וחלק, הסוכר עצמו, ואמרנו שהעמילן מתפרק לסוכר. הסוכר עצמו הוא חומר ממכר. מעבר לזה שהוא נוירוטוקסי. אשכרה, העודף של סוכר הוא רעיל למוח שלנו ממש. אפשר לקרוא לו נוירוטוקסי, אבל הוא ממכר. הוא ממכר, הוא מפעיל את מעגלי התגמול, את כל המעגלים של הדופמין במוח שלנו, זה חומר ממכר, אפשר לראות את זה, יש ניסויים על חולדות, איך ממכרים אותם לסוכר, זה חומר ממכר. ואנשים שמכורים לפחמימות, זה לא אשמתם בכלל, זה יושב על הביולוגיה שלנו, וצריך להבין שהגוף האדם הוא מכונת שרידה. אנחנו מכוונים, יש לנו מצפן פנימי מאוד חזק, לקבץ מתוך הסביבה את הדבר הכי עשיר באנרגיה שאנחנו יכולים, כי זה עניין של שרידה, כי בעולם שממנו באנו לא היה מקרר. כן. אנחנו צריכים להיות הכי יעילים שאנחנו יכולים. אז אנחנו באופן טבעי נמשכים לסוכר, שהוא עשיר באנרגיה, לשומנים, אנחנו נמשכים לדברים שנותנים לנו אנרגיה מהירה, בעולם העתיק זה היה עניין של חיים ומוות. כן. אז זה לא חולשת אופי. זה חשוב. לא חולשת אופי, זה ביולוגיה בכלל. אני גם אשמח שאולי גם תרחיב בהמשך את הסיבה האבולוציונית בכלל לשומן ולכל מה שאנחנו מדברים עליו, שזה מרתק, אבל, וסליחה אם אני מאתגר אותך דווקא במקום שלא זה, כי זה באמת מרגיש לי הדבר שהכי הייתי רוצה שגם אנשים יקחו ממה שאתה אומר. זה מרגיש לי ששם יושב איזה מקום בפחמימות, השד, שממש רוב הציבור פשוט לא יכול לדמיין את עצמו יום, ואני חייב להתוודות שאני פעם הייתי מכור סוכר נוראי. כאילו לא רואים את זה עליי, לא חייבים לראות את זה על בן אדם, אבל אני הייתי מאלה ש10 פעמים ביום טובלים את האצבע בנוטלה, וזה היה רק הנוטלה, כאילו הייתי מכור, הייתי שותה את הקפה שלי עם 3 כפיות סוכר, ולא הייתי יכול אפילו לדמיין אם מישהו היה אומר לי קפה בלי סוכר, רק המשפט היה מעצבן אותי, באמת. ואני לא חשבתי שאני באמת הייתי בתוך הדבר הזה, לא יודע איך לצאת מזה, לא חושב שזה אפשרי בכלל, נעול. ואז אני גיליתי, מה שעשה לי את זה, היה כמה ימים של דיאטה מדמת צום, שפשוט, אני בכלל לא עשיתי את זה במטרה לצאת מהסוכר. עשיתי את זה בתור ניסוי, כי המדע שמאחורי הטכניקה הזאת ריתק אותי, אז עשיתי את זה בתור ניסוי, ואז קלטתי בתור ביי פרודקט שירד לי הקרייבינג למתוק, שזה היה הפתעה מאוד רצינית בשבילי, ואז אמרתי לעצמי, טוב, אז אני אמשוך עוד יום, נראה כמה אני יכול למשוך, עוד יום, עוד יומיים, עברו מאז שנים, וזה יצא לי מהסיסטם, אבל בוא נאמר שאני מכיר, אני מה זה מזדהה עם אנשים מכורים למתוק. אז זהו, יש פה אבל את ההבדל בין להיות מכור למתוק, להיות מכור לפסט, אתה יודע, לקרואסונים, ופסט. אבל זה אותו מנגנון. נכון שיש אנשים שהלחם עושה להם את זה הרבה הרבה יותר מהחטיפים והמרס, אבל זה עובד על אותו מנגנון, ואני חושב שמה שעבד לי, ומה שאני רואה שעובד, אני גם מעביר סדנאות כאלה, אז אני רואה כאילו בתפוצה רחבה, איך זה עובד. אני חושב שמה שעובד טוב, זה מכה חזקה וממוקדת. כי התופעה הזאת, מה שמדלק את הקרייבינג למתוק, זה המתוק עצמו. ויש תהליך שנורא נורא חשוב להבין אותו, שהוא עומד פה בלב העניין, זה שאנחנו אוכלים משהו שהוא מאוד מאוד סוכרי או פחמימתי. אז אנחנו מקפיצים את הרמה של הסוכר בדם, ואז מקפיצים את רמת האינסולין. ואז שרמת האינסולין עולה, היא מורידה את רמת הסוכר. והיא מורידה את רמת הסוכר מתחת לרמה שהייתה לפני שאכלנו את הדבר המתוק. כמו דופמין בדיוק. ואז יש שם דיפ.
הדיפ הזה גורם למוח שלנו, בגלל ההיסטוריה שלנו, לפרש את זה כחסר לך אנרגיה, ושולח אותנו לאכול עוד פחמימות באופן ספציפי. כלומר, שגלים של תדירים של סוכר שומרים עלינו במנצ'יס תמידי. כן. זה העניין. ואפשר גם, כל אחד יכול לעשות על עצמו את הניסוי. אם אני יקום בבוקר, ואני אוכל עכשיו ערימה כזאת של פנקייק עם נוטלה. לא משנה, אפילו יש שם קילו, אוקיי? אני אוכל את הכל, תוך שעה וחצי, שעתיים, אני אהיה רעב מאוד, למרות שאכלתי כמות מפלצתית של פחמימות. אם אני אקח את אותה כמות של קלוריות בדיוק, מדעית, ואני אוכל את זה בחתיכות של סלומון, אין מצב שאני עוד חודש ועוד שעה וחצי רוצה להכניס משהו, וזה בגלל שלא היה שם את האינסולין ריספונס הזה שגורם לי לדיפ הזה, והמנגנון הזה של האינסולין ריספונס שגורם למנצ'יס התמידי, זה דבר שמאוד חשוב להבין אותו, וזה דבר שגם אפשר לצאת ממנו יחסית בקלות. זה קורה מהר. זה בעצם הדבר שאתה, רק הבחנה בין תזונה מדמת צום לבין צום. אתה דיברת על מכה חדה ומהירה. לא, אז מכות חדות ומהירות יש מכמה סוגים. אפשר לעשות צום, אפשר לעשות תזונה מדמת צום, אפשר לעשות, יש כמה, אפשר תכף נדבר על זה. אני אשמח, כי נראה לי, אני יורד לסוף דעתך ברמת... הלוואי ואנשים שמקשיבים יוכלו עכשיו ללכת. אוקיי, אז הדבר שלי עבד ממש ממש טוב, ושאני רואה שהוא עובד למלא אנשים, זה טכניקה מאוד נחקרת בשנים האחרונות, שנקראת דיאטה מדמה צום. שזה, הרבה מאוד חוקרים הגיעו מתוך הבנה מאוד עמוקה של מה קורה בתאים שלנו במצב צום, איך אנחנו... שבעצם מה אנחנו מפעילים בתוך התאים שלנו, מה בצום נדלק, מה קווה. אז מסתבר שאם אנחנו אוכלים פחות, ודברים מסוימים, אבל בהחלט אוכלים, אני מדבר על בערך 900 או 1,000 קלוריות ביום, שזה רחוק מאוד מלהיות צום, אוקיי? אוכל. אז אנחנו יכולים בכמה ימים כאלה, אני לא מדבר על לייפסטייל, נדבר על כמה ימים כאלה שאנחנו מגבילים את הקלוריות שלנו, בערך 1,000 קלוריות, ואין שם פחמימות, אין שם פחמימות פשוטות בכלל, אין שם סוכרים, אין שם קמחים, בייסיקלי מה שאני עושה בסדנאות שלי זה ירקות ואגוזים, למשך כמה ימים, ושמן זית ומלח, הכל בסדר, תבלינים, הכל בסדר, אוכלים, מרק ירקות, סלט ירקות, אוכלים, ובימים, מה שקורה בימים האלה, זה שפשוט רמת הסוכר יורדת, רמת האינסולין יורדת, ואז הגוף שלנו, בגלל שרמת הסוכר יורדת, אז הגוף שלנו מתחיל לפרק שומן בתור מקור לאנרגיה. שמולקולות שומן מתפרקות, אחד מתוצרי הפירוק החשובים נקראים קטונים. לכן הדבר הזה נקרא תזונה קטוגנית. עכשיו, יש כל מיני צורות של מה שאני עושה זה יותר מתזונה קטוגנית, זה דיאטה מדמת צום, זה עוד נדבך. אבל תזונה קטוגנית באשר היא, זה כל תזונה שתגרום לרמת הסוכר שלך לרדת עד כדי כך, כאילו צריכת הפחמימות כזאת נמוכה, שהגוף שלך מתחיל לפרק שומנים כמקור אנרגיה, שזה התפקיד של השומנים, בשביל זה הם שם. זה מה שאנחנו רוצים שיקרה. זה מה שאנחנו רוצים שיקרה. פירוק של שומנים. וירידה, ואחד המנגנונים הבסיסיים פה, זה ירידה של רמת האינסולין בגוף שלנו, ובעצם בתהליך הזה, אם אנחנו, נאמר, אז יש פה כמה רמות, אנחנו יכולים לעשות פשוט דיאטה דלת פחמימות. פשוט להעיף מהדיאטה שלנו את כל הדברים המתוקים, והפחמימות הפשוטות, הקמחים, זה דיאטה דלת פחמימות. אנחנו יכולים לעשות דיאטה קטוגנית, שזה פשוט דיאטה מאוד דלת פחמימות. השלב הבא זה כמה ימים של דיאטה מדמת צום, שזה לא לייפסטייל, זה תהליך של כמה ימים, שזה דיאטה מדמת צום, והשלב הבא זה צום מים.
שאז אפשר לעשות את זה. לגמרי. זה ההיררכיה. אני עכשיו רוצה להיכנס לשם ברשותך יותר לעומק, רק דבר אחד שאני לא לגמרי הבנתי זה, אתה אמרת שאחד הדברים שאתה הכי ממליץ, שזה דומה למה שאתה אולי עשית, שאם מישהו ממש קשה לו לדמיין את עצמו בכלל, מפסיק עם פחמימות או סוכרים, אתה אומר מכה אחת כן, זה מה שעבד לי, ואני רואה שזה עובד הרבה לאנשים בסדנאות שאנחנו עושים, כמה ימים כאלה של דיאטה מדמת צום. כמה ימים ממש... הסדנאות שאני עושה זה 4 ימים, של דיאטה מדמת צום, זה פשוט, זה מוריד, מה שאני עושה, זה כל משתתף בסדנה, גם יש לו מד סוכר וקטונים, הוא עושה דקירה באצבע בבוקר, ובודק את רמת הסוכר, ואנחנו רואים ב4 הימים איך רמת הסוכר יורדת, ורמת הקטונים עולה, כי הגוף מתחיל לפרק שומנים, ואז אתה גם רואה את המדדים מתוך הדם שלך, יש לך פידבק אמיתי על איך זה קורה, ואתה גם מרגיש, זה דבר שמרגישים אותו מאוד טוב, גם בגוף וגם במיינד, אנשים, וזה עובד גם כמו שעון. אנשים ביום שלישי אחרי צהריים, ביום השלישי, פתאום נדלק המוח, ופתאום מרגישים קטוזיס, הרעב יורד, פתאום בן אדם אוכל קערת סלט ונהיה מלא, כאילו אכל איזה לאפה שוארמה, כי אחד הרווחים של קטוזיס זה כיבוי של הרעב. זה הפוך מאשר המנצ'יס האינסופי, כאשר אנחנו אוכלים עודף פחמימות. כן. אז בעצם המכה הזאת יכולה לייצר, אם אתה יכול בעצם להרחיב ביולוגית, מה בעצם יקרה לנו שם בתוך הגוף, ואז גם אולי נוכל להבין מה קורה בעצם בצום בפועל. אוקיי. אז יש כמה דברים מאוד מאוד גדולים שקורים כאשר אנחנו, ואני עכשיו לצורך העניין לא מפריד בין דיאטה מדמת צום לצום, כי בהקשר הזה המטאבולי זה מאוד מאוד דומה. כן. ורק כוכבית להוסיף שזה גם מאוד מאוד מועיל לבן אדם שפשוט רוצה להרזות. מאוד מאוד מועיל לבן אדם שרוצה להרזות. שזה מה שמעניין אותו. זה מאוד מאוד מועיל לבן אדם שרוצה להרזות, לא בגלל שהוא מוריד כמה קילוגרמים בסדנה, שזה גם דבר שקורה, אבל זה לא העניין מה שאנחנו רוצים לעשות בשביל לרדת במשקל בצורה בריאה, אנחנו רוצים לעשות סדר במטאבוליזם. אוקיי, אנחנו לא רוצים שהירידה במשקל תהיה בגלל הגבלה קשה, כי אנחנו כולנו מכירים שאתה לוקח בן אדם, נותן לו דיאטת קסח, והוא מוריד עכשיו 15 קילו, ברגע שהוא משחרר את הרסן, והוא ישחרר את הרסן, כי אי אפשר להחזיק עם זה הרבה, אלא אם אתה ספרטני, אז זה יחזור ויעלה עוד, יעלה מעבר למה שהתחילה. כלומר, אנחנו לא רוצים שהירידה במשקל תהיה בגלל שקשרנו את עצמנו בהגבלה חזקה, זה לא עובד. אנחנו רוצים לעשות סדר במטאבוליזם שלנו, להפחית את החשק למתוק, להוריד את התנגודת לאינסולין, זה מה שאנחנו רוצים. לסדר את המטאבוליזם, ואז אנחנו נוכל לרדת במשקל לאט. אז מה קורה בצום שעושה את זה? אוקיי, אז כמה דברים. קודם כל, אנחנו מתקנים את התנגודת לאינסולין. זה ממש חשוב. זה תופעה מאוד מאוד הורמונלית, הרעב בכלל, הוא תופעה מאוד מאוד הורמונלית, מנוהל, הורמונלית. והאינסולין הוא מאוד מאוד חשוב פה. יש לנו הורמון, אחד מהורמוני הסובה, נקרא לפטין. כשאנחנו אוכלים, אנחנו מלאים, משתחרר לנו לפטין ואומר לנו, אכלת מספיק, אתה מלא. כשאנחנו אוכלים יותר מדי פחמימות, ורמת האינסולין שלנו גבוהה, היא מגבילה, היא מאיתה, חוסמת את הסיגנל של הסובה, של הלפטין. כלומר, וגם זה מעלה את הסיגנל של הרעב, של הורמון אחר שנקרא גרלין. פה אני אשמח שגם ניכנס אולי לדבר ששרנו מקודם, של המנגנון, למה הוא בכלל קיים שם, מבחינת הביולוגיה האבולוציונית שלנו, למה זה בכלל הגיע. אבל זה סתם ככה לנעוץ לצד הדברים האלה שאתה אמרת. אבל כן, איך בעצם... אז הדבר הראשון, ולדעתי אחד הדברים הגדולים ביותר שקורים לנו כאשר אנחנו צמים או עושים דיאטה מדמת צום, זה אנחנו עושים סדר, ואנחנו מחזירים אנחנו מורידים את רמת האינסולין, ואנחנו מתחילים בתהליך הכל כך חשוב של לתקן את התנגודת לאינסולין. ואני רואה בסדנאות שאני עושה, אני רואה איך אנשים שבאים פרה-דיאבטיקס, או אנשים עם סכרת, ובסוף הסדנה אתה רואה שהסוכר של הבן אדם 67.
כן. או גם גם פחות, שבמסגרת של צום זה בסדר גמור, כלומר, את רמת הסוכר אפשר להוריד מאוד מאוד מהר. הם עלולים לחזור בדיוק כמו בדוגמה שנתת עם דיאטה מגבילה מאוד? מה? לעתים לאחר מכן יכול להיות זינוק? כן, יכול להיות. זה גם יכול לקרות, וזה גם דבר טבעי. כאילו, אני גם מדבר על זה הרבה, אנחנו צריכים להתכונן, הרבה פעמים, זה גם הגוף שלנו, ברגע שנתת לו חוסר, הוא ירצה להשלים אותו, וזה קורה לחלק מהאנשים, זה קרה גם לי בעבר, אבל בסדר, אז אנחנו צריכים להיערך לזה, ולדעת שאנחנו צריכים, בסוף סדנה כזאת, אנחנו פשוט צריכים לעשות לעצמנו התחייבות אחת. אני לא הולך לאכול ג'אנק. כן. אוקיי? ואז גם אם אני אוכל יותר מדי, אבל אני אוכל טוב, לא קרה אסון. אז בסדר, אני לא אמור להישאר בדיאטה מדמת צום, אבל יש הרבה מה לדבר על איך לצאת מצום. כן. אבל אחד הדברים היפים זה שדיאטה מדמת צום זה לא דבר קשה. זה דבר שאני ראיתי אנשים מכל השכבות עושים את הדבר הזה. זה דבר שכולם מתמודדים איתו יפה מאוד. מה אתה אומר למי שבעצם חושש מהרעב עצמו? תחושת הרעב מפחידה. א', שהקטוזיס עצמו מוריד את הרעב, וזה דבר שאנשים לא מכירים. כל מי שצם אי פעם, הוא מכיר את הדבר הזה, אתה רעב יום וחצי, יומיים, ואחר כך פתאום, ברגע שאתה נכנס לתוך המצב של הקטוזיס, הקטונים עצמם, תוצרי הפירוק של השומן, הם מורידים לך את הרעב. אז זה מסדר את זה. עכשיו, אנשים מפחדים שהם יהיו רעבים וחלשים, כן. ועצבניים. ובפועל זה בדיוק הפוך. כן. אתה נסגר לך הרעב, אתה מתפוצץ מאנרגיה, ואתה נהיה פתאום מאוד אופטימי ודלוק. נכון. וחד. אבל מה בימים האלה, לשרוד את היומיים הראשונים, יש אנשים שאת זה לא עשו אז לעולם. יש כלים מאוד יעילים. למשל, אנחנו משתמשים בקפה. אין לי שום דבר נגד קפה, אני אוהב מאוד קפה, ומבחינה מטאבולית, אין לי שום בעיה איתו, הוא עוזר למייקרוביום, יש היום הרבה מחקרים על קפה כחומר בריא. כן. ויש קומבינציה מסוימת של קפה, שיש גם, העליתי סרט ביוטיוב, איך עושים את זה, קפה שאנחנו מערבבים, או שמן MCT, ועוד איזה 2 רכיבים, וזה גורם לכוס כזאת גדולה של קפה, ממלאת, ממש דוחה את הרעב לכמה שעות. אז כאילו אנחנו קמים בבוקר, לא שותים מתישהו כוס קפה כזאת גדולה, ואתה מגיע בקלות לארוחת צהריים בלי זה, ואז אתה אוכל אגוזים, אתה אוכל סלט, אוכלים. כן. זה הרבה יותר קל ממה שאנשים... זהו, כן. זה ממש אנשים אבל מאוד מפחדים מזה. כן. המון אנשים לא דילגו על ארוחה מימיהם. נכון, אבל אני תמיד אומר להם, אתה מפחד מצום בצדק. האבולוציה גרמה לך לפחד מצום, כי אנחנו גדלנו במקום שבו צום היה סכנת מוות. אתה יכול בבקשה להרחיב על זה, וגם הלפטין שנגעת בו, איך הוא מתקשר פה, למה הוא קיים, למה הקרייבים האלה קיימים. כי אנחנו בעולם שממנו באנו, תחשבו על כל חיה בטבע, אין שם עודף של קלוריות, הם צריכים להתאמץ. צריך להתאמץ לאסוף קלוריות, צריך לצוד, צריך ללכת לאסוף, אין מטעים של תפוחים, אתה מוצא פתאום איזה תפוח בלדי, רק בעונה שלו, אתה אוכל איזה 2, צריך להתאמץ, זה במשך מיליונים של שנים, זה הסיטואציה, ובן אדם שהוא מכונת התייעלות, ומכונה של יעילות, הגוף שלנו זה מכונה מופלאה, אז אנחנו יודעים לנצל כל פיפס של אנרגיה, כן. ולארוז אותו, ולחסוך אותו, ולהפוך אותו לשומן, וכאנחנו, יש לנו מצפן פנימי מאוד, לחפש את הדברים הכי עתירי אנרגיה. אנחנו גדלנו על העולם הזה. אז השומן הוא למעשה מין מקרר פנימי כזה שלנו, לשמור על אוכל. לגמרי. השומן, אני לא יודע אם אתה רוצה שאנחנו נצלול לתוך אני אשמח, כי אני חושב שגם זה יושב לאנשים בראש. הרבה אנשים רוצים להבין מה הדרכים הכי יעילות או קלות, או זה להוריד שומן נטו. אז למרבה הפלא, אחת הדרכים, אולי הדרך החזקה ביותר להוריד שומן, זה לאכול רק שומן. כן. כן, זה בעצם, כאילו זה, אמרתי את זה בצורה קצת פשטנית מדי. כן, לא, אבל זה בהחלט נשמע... אז בואו נבין רגע, מה הקשר בין פחמימות לשומן. זה קשר מאוד מאוד חשוב.
כי זה גם מה שמסביר את הכבד השומני, ואת התסמונת המטאבולית, ולמה עד לפני כמה עשרות שנים, כבד שומני היה מחלה של אלכוהוליסטים בלבד, נכון? קרס בירות זה מחלה של אלכוהוליסטים. היום כבד שומני זה נחלתם של מלא ילדים, ששותים יותר מדי קולות וכל מיני דברים כאלה, אז למה? אז בעצם התשובה לזה נעוצה הרבה, בעיקר באיבר מופלא ביותר שנקרא הכבד שלנו. והכבד שלנו הוא מנהל עליון של האנרגטיקה של הגוף שלנו. ומכיוון שהגוף שלנו הוא מכונה מאוד מאוד יעילה של חיסכון והתייעלות, כאשר אנחנו אוכלים מלא סוכרים, פחמימות, הגוף שלנו לא מבזבז מילימטר מהאנרגיה הזאת, והסוכר בדם שלנו עולה, התאים שלנו צורכים את מה שהם יכולים לצרוך באותו רגע, אבל את כל שאריות האנרגיה האלה, המולקולה הכי כישרונית בלשמור אנרגיה לעתיד, זה שומן, אוקיי? והשומן, המולקולה הכי נפוצה בגוף שלנו לשומן, נקראת טריגליצרידים. טריגליצרידים זה לא האויב, טריגליצרידים זה חבר יקר, אנחנו לא מכירים את החיים שלנו בלי טריגליצרידים. טריגליצריד זה מולקולת שומן, שבעצם קוראים לה טריגליצריד, בגלל שיש לה שלד פנימי של גליצרול, שלוש חומצות שומן. אז זה נקרא טריגליצריד, וזאת הצורת שומן שבה הגוף שלנו גם סופג הכי טוב שומן, גם אוגר שומן הכי טוב, גם מייצר שומן, וגם משנע שומן בתוך הדם שלנו. אוקיי? טריגליצריד. עכשיו, שאנחנו אוכלים מלא מלא סוכר, אז הכבד שלנו, מעודף הסוכר הזה, מייצר טריגליצרידים, מייצר שומנים. ואז במצב נורמלי, אם אנחנו בריאים, אז הכבד שלנו מייצר שומנים, אוגר את השומנים בתוך הכבד, ובלילה, שאנחנו במצב צום, משחרר את הטריגליצרידים האלה החוצה, כדי שיהיה אנרגיה לתאים. אבל, אם התאים בכבד שלנו, בגלל שהם ספגו כל החיים שלנו יותר מדי סוכר, ונהיו עם תנגודת לאינסולין, מה שקורה זה כמה דברים. קודם כל, הכבד שלנו מייצר, שיש עודף של סוכר, אז הוא מייצר עודף של שומן. כי זה מה שהכבד שלנו אוהב לעשות, מעודף של אנרגיה, בשביל לחסוך את האנרגיה הזאת, ואז הכבד שלנו נהיה שומני, ומעבר לזה שהכבד שלנו נהיה שומני מהשומן, שהוא מייצר מהסוכר, יש לכבד שלנו עוד דבר מדהים שהוא יודע לעשות, הכבד שלנו יודע לייצר גלוקוז. זה תהליך שנקרא גלוקונאוג'נסיס. וזה תהליך מאוד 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 חשוב ששומר על החיים שלנו, והעובדה שאם אתה תיקח בן אדם, שים אותו על צום של חודש, או תיקח בן אדם, שים אותו על דיאטה קטוגנית קיצונית, 2. הבן אדם הזה עכשיו לא אוכל כמעט מולקולות של גלוקוז בכלל. עדיין סוכר הדם שלו נשאר יציב וטוב. לא כאילו יורד לרמה בריאה ונורמלית, אבל לא יורד. מאיפה מגיע כל הסוכר הזה? למה יש לו כל כך הרבה גלוקוז בדם ששומר על המוח שלו? זה בגלל שהכבד שלנו יודע לייצר גלוקוז. עכשיו, כאשר הכבד שלנו נהיה אינסולין רזיסטנט, אז הוא מייצר גלוקוז, אפילו שרמת האינסולין גבוהה, כי בדרך כלל שרמת האינסולין גבוהה, ושהתאים בריאים, רמת אינסולין גבוהה אומרת לתאים, תפסיק לייצר גלוקוז. יש הרבה גלוקוז, ולכן יש הרבה אינסולין, תפסיק לייצר גלוקוז. אבל שהתאים בכבד הם תנגודת לאינסולין, הם נהיים חרשים, וממשיכים לייצר גלוקוז, למרות שיש רמה גבוהה של גלוקוז. אז גם הוא מייצר גלוקוז, גם אנחנו אוכלים מלא גלוקוז, ואז כל הגלוקוז הזה בכבד, הכבד, מה עושה? חוסך אותו, מייצר ממנו שומן, הכבד נהיה שומני, מתפוצץ משומן, וכל השומן הזה מתחיל לשחרר אותו החוצה. איך הוא משחרר אותו החוצה? בצורת... עכשיו אם אתה רוצה שאנחנו נצלול לתוך הרביט הול של הכולסטרול? לגמרי, אנחנו צריכים עוד להגיע אליו. רק אני רוצה שממש, אם לאנשים אין את התמונה שאתה מצייר בראש, איך הכבד בפועל גורם לקרס עצמה להיווצר. אז אוקיי, אז הכבד בעצם אוגר שומן,
ובעיקרון בקיצור, ואז הוא נהיה שומני, ואז הוא מתחיל לשחרר, זה overflow, הוא מתחיל לשחרר את השומנים האלה לזרם הדם, ואז אנחנו מקבלים עלייה של טריגליצרידים בדם, כי פשוט הכבד משחרר מלא טריגליצרידים, וצריך, טוב, זה ניכנס על זה אולי עם הקולסטרול, אבל צריך להבין שהטריגליצרידים שאנחנו רואים בדם, שאנחנו עושים בבדיקות בצום, זה לא הטריגליצרידים, זה לא השומן שאכלנו, זה שומן שהכבד ייצר מפחממות שאכלנו. ואז בגלל שיש לך בעצם בדם את הגלוקוז שהכבד ייצר, אתה יותר רוצה מתוק, ויש לך יותר קרייבים, ואתה בעצם ככה... כן, יש לך גם את הקרייבינג בגלל כל הטוויסט ההורמונלי הזה, וגם הכבד נהיה שומני, יש overflow של שומן, ואז לא רק הכבד נהיה שומני, גם כל האיברים הפנימיים, הלבלב נהיה שומני. ברגע שהלבלב נהיה שומני, אז כל ההנהלה של האינסולין מתעוותת עוד. וכל האיברים הפנימיים, ויש בעיה. עכשיו זה דבר מאוד מאוד חשוב שצריך להבין למה זה כל כך בעייתי. השומן התוך בטני הוא שונה מהותית מהשומן התת-עורי. השומן התת-עורי זה המקום הנורמלי, שבו עודף שומן אמור להגר מתחת לאור. השומן שעושה אותנו שנראה שמנמנים ועם כפלים, זה לא שומן מזיק. השומן המזיק זה הקרס הזאת, זה השומן התוך בטני. ואחד הדברים שצריך להבין, זה את ההקשר בין השומן התוך בטני הזה, לבין דלקתיות יתר. כי תאי שומן, ככל שהם תופחים, ואוגרים יותר שומן, הם גדלים. ואז מה שקורה, כאשר כל התאים גדלים, אז יש תאים שפתאום בגלל הגודל הפיזי הזה מתרחקים מכלי הדם. כל תא חייב להיות ממש קרוב לנימים לכלי הדם בשביל לקבל חמצן. ברגע שהתאים תופחים יותר מדי, יש תאים שפתאום נדחקים ומתרחקים מכלי הדם, ואז חסר להם חמצן, מצב שנקרא היפוקסיה. שתאים חסר להם חמצן, הם מתחילים לשדר אותות מצוקה. אותות דלקת, וזה הקשר המאוד מאוד חזק בין השמנת יתר לבין דלקתיות יתר. אנחנו יודעים היום שהשמנת יתר היא מצב מאוד מאוד דלקתי, ולכן שאנחנו מורידים במשקל, אנחנו גם מאוד מאוד מסייעים לסיטואציה הדלקתית בגוף שלנו. כן, ובהקשר של בעצם ההיווצרות הזאת של הקרס, שהיא בעצם שומן, אני רוצה שתרחיב טיפה, אם זה בסדר, על הסכנה הזאת שנמצאת בו. הבנתי את המנגנון, איך הוא עובד ומה מייצר אותו. מה בעצם הסכנה? האם אפשר יותר שאנשים ייפול להם אולי הסכנות המיידיות, זה בדיוק, זה תנגודת לאינסולין, ודלקתיות יתר. דלקתיות יתר זה פשוט, זה מחריב כל פינה בגוף שלנו. תחשוב, זה צבא מאוד מאוד לא מרוסן שמסתובב אצלנו בגוף, וזה מקצר חיים מאוד מאוד ברור. זה גם זה דבר שקורה באופן כללי, זה קורה ככל שאנחנו עולים בגיל, מערכת החיסון שלנו מאבדת מהפוקוס שלה, ומתחילה להיות יותר ויותר דלקתית. אבל אנחנו לגמרי בעניינים של לייפסטייל, תזונה, שינה, ספורט, אנחנו יכולים מאוד מאוד להרגיע את הדבר הזה. אז אני אשמח לשמוע על זה עוד אם אפשר, אבל גם, האם יש הבדל בין בנים לבנות? בהקשר הזה, גם באיפה השומן נאגר, יש לנו בעצם הבדלים קצת ביולוגיים בהקשר הזה? כן, יש הבדלים, אני לא כזה מומחה בהבדלים בין גברים לנשים, אנחנו רואים הבדלים כמובן במבנה הגוף, כן. אבל בהקשר של השומן התוך בטני, ההבדלים בין גברים לנשים זה יותר אני חושב, בהתפלגות של השומן התת-עורי. מה אתה אומר? אני חושב, אני לא סגור על זה לגמרי. מעניין, צריך אולי מישהו מהקהל גם יכול לאשר או אבל זה משהו שנראה לי גם יישב לאנשים בראש, אבל יש בעצם הבדל, אולי גם בזה אם אתה יכול להגיד, באופן שבו בעצם תוקפים את זה, בגיל, במצב שאתה נמצא בו, אמרת שיש כל מיני דברים שאפשר לעשות, אם אפשר לשמוע מה הם בעצם, וגם באמת האם זה משתנה בין... אז קודם כל, באמת, הדבר הכי חשוב זה להפסיק לאכול ג'אנק, וכמה שפחות סוכרים ופחמימות, זה קודם כל בשביל להתחיל לרפא את הסיטואציה של האינסולין רזיסטנס, שעומדת בתחתית של כל הדבר הזה. ואז עוד כלי מאוד מאוד גדול, זה פעילות גופנית.
ויש לזה הרבה מאוד סיבות. למה? ולמה? איך פעילות גופנית? אני הולך בקרוב לעלות קורס שלם על ההשפעה של פעילות גופנית על המוח ועל המצב הנפשי. כי המוח שלנו מסתבר, הוא מת על פעילות גופנית, הוא חייב את זה, הוא צריך את זה, הוא תמיד היה לו את זה. כאילו, אתה יודע, בן אדם לא אקטיבי, זה חידוש אבולוציוני. זה לא היה יכול להתקיים עד ממש לפני רגע, בן אדם לא אקטיבי. עד לפני רגע, בן אדם היה חייב להיות אקטיבי מאוד רק בשביל לשרוד. אז המוח שלנו ממש... יש סוגי הפעילויות? כן, יש הבדל, אבל בגדול, כל הפעילויות הן ממש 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 טובות למוח שלנו, ויש היום מחקרים מדהימים על פעילות גופנית לבעיות נפשיות, לדיכאון, לחרדות. יש מחקר שיצא לו מזמן שהראה שתרגילי כוח הם יותר יעילים בממוצע מתרופות אנטי-דיכאוניות ואנטי-חרדתיות בפער, כאילו. וואו. נשמע הגיוני. כן, לגמרי. כן. אולי ניכנס לקולסטרול? כן, כן, אפשר לצלול לקולסטרול. זה רביט הול שאני מאוד אוהב. זה רביט הול עמוק, אבל סיפור... האם זה באמת כמו שזה נראה? זה בעצם האויב אולי הכי מוכר, שהכי אומרים עליו שהוא אויב? קולסטרול הוא לא אויב, קולסטרול הוא חבר יקר. אנחנו לא מכירים את החיים שלנו בלי קולסטרול. קולסטרול זה... תכף נדבר מה זה קולסטרול טוב, קולסטרול רע, אבל קולסטרול זה מולקולה שומנית, שהיא חלק חשוב ביותר מהממברנות של התאים שלנו. עכשיו צריך להבין שהממברנה של התאים, כלומר האריזה שאורזת את התאים שלנו מסביב, זה לא איזה שקית מטומטמת, זה סוג של מוח מדהים ומטורף, ששולט בכל התקשורת של התא עם סביבתו, זה מוח. הממברנה היא פלא, היא דבר מדהים, זה חי, זה הכי אינטליגנטי שאנחנו מכירים. והממברנה של התאים שלנו, התכונות הפיזיקליות שלה, כמה היא גמישה, זה דבר מאוד מאוד חשוב לאיך שהממברנה שלנו פועלת, והקולסטרול הוא מולקולה קריטית בגמישות של הממברנה שלנו. כלומר, אנחנו לא מכירים את החיים בלי קולסטרול, זה מולקולה חיונית עד כדי כך, שרוב התאים בגוף שלנו יודעים לייצר לעצמם את הקולסטרול, עד כדי כך חשוב. ואיבר מאוד מאוד חשוב בייצור, מאוד מרכזי בייצור הקולסטרול, זה הכבד שלנו. הכבד שלנו הוא יצרן מאוד מסיבי של קולסטרול, ושל טריגליצרידים, כמו שאמרנו, של שומנים, אבל יש בעיה אבולוציונית קשה. נכון? התאים שלנו רוצים להעביר שומנים, הכבד שלנו מייצר טריגליצרידים, רוצה לשלוח אותם כמקור אנרגיה לתאים אחרים, אבל מה? שומן זה שומן, והדם שלנו הוא מימי. שמן ומים לא מתערבבים. אז איך אתה שולח שומן בתוך זרם המים? ואז האבולוציה פיתחה מנגנון מאוד מאוד מורכב, שבעצם מין גופים כאלה, מין בועות כאלה, בלונים קטנים כאלה עגולים, שבעצם השומנים נמצאים בתוכם, כי הם לא יכולים לגעת במים, ומבחוץ יש שכבה של חומרים שיודעים לגעת במים, וככה אתה יכול לשאת שומנים בתוך זרם המים, אתה פשוט אורז אותם ככה, שהמים לא רואים אותם. ויש לנו בגוף שלנו, יש מערכת דיבור פסיכוטית לחלוטין מבחינת המורכבות שלה, של סוגים שונים של בועות כאלה. הבועות האלה נקראות ליפופרוטאינים, בגלל שהן עשויות מליפידים, שומנים, ופרוטאינים, חלבונים. האזור היותר חלבוני נמצא בחוץ, בגלל שהוא יכול לגעת במים, והאזור השומני נמצא בפנים. ואז מזה יצא השם הזה של הקולסטרול הטוב והקולסטרול הרע. עכשיו אני אעשה פה רגע הפשטה של עולם הליפופרוטאינים, הפשטה מאוד מאוד פשוטה, רק שנבין את הקווים הכלליים. יש לנו את הליפופרוטאינים, שהמטרה שלהם זה להוביל שומנים, כמו קולסטרול וטריגליצרידים, מהכבד אל הרקמות, ויש לנו את הליפופרוטאינים שעושים הפוך, מנקים עודף של שומנים מהדם ומהרקמות, ומחזירים את זה לכבד. וזה בעיקרון, זה הקולסטרול הרע, שזכה בשם הקולסטרול הרע, זה מה שנקרא ה-LDL, Low Density Lipoproteins, הוא נקרא Low Density, בגלל שיש תכולת השומנים שלו יותר גבוהה.
ושומנים, למה הם צפים מעל המים? בגלל שהם פשוט, הצפיפות שלהם יותר נמוכה. לכן ככל שהחלקיק הזה מכיל יותר שומנים, הוא נקרא low density. עכשיו, מה שקורה, וזה ה-low density, ה-LDL, הם בגדול מביאים שומנים מהכבד, ומחלקים אותו לאיברים. ויש את ה-HDL, ה-high density lipoprotein, שהוא מכיל יותר חלבונים ופחות שומנים, ולכן נקרא high density, כי יש פה פחות, וזה קוראים לו הכולסטרול הטוב. זה חלקיקים שמובילים, שמנקים בעצם עודפים של שומנים וכולסטרול מהרקמות ומהדם, ומחזירים את זה למחזור בתוך הכבד. אני יכול להחזיר את זה להפשטה אולי עוד יותר דרמטית, שבעצם, אני ממש, אבא שלי עבר את זה לא מזמן, היה צריך להוריד את הכולסטרול. כן. זה בעצם, הוא הבין, אני אוכל פחות בשר, ופחות חמאה, וכל מיני דברים שהוא מאוד אוהב. אבל זהו. מה פה קורה? בדיוק, תעשה לי. אז הנה. העניין הוא שאנחנו צריכים להבין אז מה קורה? מה קורה בעצם? שאנחנו מאיפה מגיעים, מה שמציק לנו, אוקיי, אז קודם כל, אז יש לנו, קודם כל, נחלק את זה לשני סוגים של חלקיקים. יש את החלקיקים שלוקחים מהכבד, ויש את החלבונים, יש את החלקיקים שמחזירים. אז קודם כל אנחנו יכולים להבין דבר פשוט. טוטל קולסטרול, כאילו רמת הקולסטרול הכללית שלנו, היא לא מעניינת. היא לא אומרת לנו הרבה דברים אינטליגנטיים בכלל, בגלל שהיא לא מבדילה. זו הבדיקה לא, בפאנל, תכף נדע, בפאנל, שאנחנו עושים פאנל שומנים, יש שם כמה מספרים. אז יש מספר אחד, שלדעתי לגמרי אפשר לזרוק אותו לזבל, בלשון עדינה, אני אומר את זה. כן. וזה הטוטל קולסטרול. בגלל שטוטל קולסטרול בעצם לא עושה בכלל הבדלה בין החלקיקים הבעייתיים יותר, לבין החלקיקים הטובים, כביכול, ה-HDL, כלומר, שהטוטל קולסטרול שלך גבוה, לא אמרת כלום, זה לא מעניין. כמו שמקודם אמרת עם שומן, לצורך העניין, אם אני יודע שיש לי פשוט יותר שומן, זה לאו דווקא אומר שהשומן הבטני שהוא מזיק. בדיוק. אז קודם כל, מתוך הפאנל השומני שלנו צריכים להבין שטוטל קולסטרול באמת לא נותן לנו מדד חשוב. יש כמה דברים אחרים שמאוד מעניינים אותנו בתוך הפאנל השומני. אז מה שקורה זה החלקיקים היותר בעייתיים, זה ה-LDL, ה-Low Density Lipoprotein, אלה שבאים מהכבד, סוחבים שומנים בעצם מהכבד, עודף שומנים שהכבד ייצר לרקמות. ועכשיו אנחנו חוזרים קודם, למה הכבד שלנו ייצר עודף שומנים? בגלל שאנחנו אוכלים יותר מדי פחמימות, לא בגלל שאנחנו אוכלים יותר מדי שומנים. כשאנחנו אוכלים יותר מדי שומנים, אז השומן שאנחנו אוכלים מגיע למעי שלנו, הטריגליצרידים האלה נארזים בתוך גופים הרבה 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 יותר גדולים, שנקראים קיילומייקרונס, ואלה נודדים מהמעי ללימפה לזרם הדם, ואז הם מובילים את השומן האלה לרקמת השומן שלנו, ולשרירים שלנו בתור מקור אנרגיה, והשאריות של זה אחר כך הולכות ומתנקות בכבד. אבל הגופים האלה, הקיילומייקרונס האלה הגדולים, אורך החיים שלהם הוא שעות ספורות. שאנחנו עושים את הבדיקות שלנו של הדם בצום, אנחנו לא רואים שם את השומן הזה שאכלנו. מה שאנחנו רואים שם זה טריגליצרידים, זה שומן שהכבד שלנו ייצר מפחמימות. אוקיי? כן. מאוד מאוד חשוב להבין את זה. אני מבין, אני מקווה שהקהל גם כן. בעצם כשאתה לוקח דוגמה קלאסית של בעצם באמת בייקון, אתה יודע, זה דבר הקלאסי כזה שאומרים שזה. מה בעצם, האם כשהורדתי את זה, בעצם אני נמנע משומנים מזיקים,
או אז לא? בייקון, מה בעצם קורה שם? בייקון, בוא נאמר, קודם כל אנחנו תמיד היינו צוחקים על ארוחת בוקר האמריקני של בייקון וביצים, היא הרבה הרבה יותר טובה מקורנפלקס מפוצה מהקריות. by far, הרבה הרבה יותר טוב. בייקון הרבה פעמים זה בשר מעובד שהוא ספציפית לא משהו, אבל בעיקרון בשר שמן וביצים מבחינה מטאבולית, הרבה הרבה יותר טוב מאשר קריות. אז אתה מבין, כרגע אבא שלי מכבה את השיחה ובורא, כאילו זה כל כך מוטמע כבר. נכון. אז עכשיו אני רוצה, בואו נבין רגע. סליחה שאני לוקח אותו כדוגמה שמרגיש. לא, זה מאוד מאוד חשוב, כי הוא מאוד מאוד מייצג. כן, זה כי אנחנו הרבה היינו שבויים, כאילו לא היינו שבויים, אלא כאילו הייתה קונספציה ב-50 שנה האחרונות, שדיאטה דלת שומן תגן לנו על העורקים ועל הלב, תכף נדבר קצת על הסתיידות עורקים, שזה לב העניין. לגמרי. אבל אנחנו יודעים כבר בוודאות שהגישה הזאת של דיאטה דלת שומן, זה זבל. היא לא עובדת והיא מזיקה. ויש גם באמת אחד הניסויים המבוקרים, הגדולים ביותר שנעשו לגבי תזונה, בא לבחון בארצות הברית על מאות אלפי נשים, רצו לבדוק דיאטת דלת שומן מול סטנדרט אמריקן דיאט, שזה הזבל של הזבל. כן. והתשובה הייתה, המאמר כותב את זה בלשון מאוד מאוד מנומסת, שדיאטה דלת שומן לא הראתה יתרון על סטנדרט אמריקן דיאט. מה זה אומר? זה אומר שדיאטה דלת שומן לא הייתה יותר טובה מהדיאטה הכי גרועה שאנחנו מכירים. אוקיי? לא הראתה יתרון על סטנדרט אמריקן דיאט, זה אומר ישרה קו עם הדבר הכי מזיק שאנחנו מכירים. זה דיאטה דלת שומן. זה משנה באיזה אופן אנחנו בוחנים את המזיק, כי באמת נגעת בעניין העורקים, זה כביכול הדבר העובר. הרבה מאוד פרמטרים נבדקו בזה, אבל אם אנחנו רוצים, בואו נדבר רגע על הסתיידות עורקים. זה החשש בעצם הגדול, עניינים לבביים גם. לגמרי. הקילר ביפר המרכזי של עולם המערב זה מחלות לב, דום לב. ובאמת בהרבה מאוד מאוד מקרים, הסימן הראשון שיש לך מחלת לב, זה מוות פתאומי ממחלת לב, מדום לב, זה הסימן הראשון. כאילו מלא אנשים שיש להם התקף לב, לא היה להם שום מושג, שום סימפטום, שום דבר. פעם ראשונה שהיה להם איזשהו קשר, הם מתים. אז קודם כל צריך להבין בכלל מה זה. מה זה? אז התקף לב זה בעצם כאשר אחד מכלי הדם מזינים את הלב עצמו נסתם, אז חלק מהלב פשוט מפסיק לעבוד, ואם החלק הזה מספיק גדול, ולא פותחים לנו את זה ממש מהר, אז בן אדם פשוט מת במקום. וצריך להבין שההסתיידות עורקים, זה לא איזה מין חסימה, זה לא איזה אבן שנתקעה שם, אלא זה תהליך מאוד מאוד ארוך, שהוא בעצם תהליך דלקתי. אפשר להגיד שזה חדשקונים פנימיים בדופן כלי הדם, זה תהליך דלקתי ארוך שנים, ומה שמניע את התהליך הזה, זה כאשר חלקיקים, שתכף יחזיר אותנו לעניין ה-LDL והכולסטרול הכביכול רע, שחלקיקים שנושאים שומנים וכולסטרול, ואגב, סתם נדבקו לכולסטרול, יש שם מלא רכיבים בתוך החלקיקים האלה, אבל חלקיקים מסוימים, שתכף נדבר עליהם, שזורמים בזרם הדם, נתקעים בדפנות כלי הדם, הם נושאים בתוכם גם כולסטרול, והם נתקעים בדפנות כלי הדם, ואז מערכת החיסון באה לבלוע אותם ולחסל אותם, ואז נתקעים שם תאים של מערכת החיסון, ובולעים מלא חלקיקים כאלה, וגדלים וגדלים וגדלים, וקיצור, נוצרת שם, פשוט נוצר אזור דלקתי, אשכרה חדשקון מנופח בדופן כלי הדם, והדבר הזה פשוט מצר ומצר ומצר ומצר, ואז ברגע מסוים, או שאיזה קריש דם קטן חוסם את זה לגמרי, או שזה נסתם לגמרי, ואז, כלומר, זה תהליך מאוד ארוך. כלי הדם, הכוונה היא לעורק עצמו? כן, לעורק עצמו, ואני מדבר על העורקים שממש נמצאים בתוך הלב, ומובילים דם לשריר הלב עצמו. כן. אוקיי? כמובן שזה קורה בכל הגוף שלנו, אבל שני האיברים שסובלים מזה הכי, זה המוח והלב. במוח זה שבץ, בלב זה התקף לב. כן.
אז... מה הקשר באמת של כולסטרול הרע לכל הדבר הזה? אוקיי, אז מה זה בעצם הכולסטרול הרע? אז אמרנו שיש סוג מסוים של חלקיקים, שיש להם נטייה יותר גבוהה להיכנס, להיתקע בדופן כלי הדם, ולהצליח לחדור את כלי הדם, ולהיתקע בתוכו. והדבר הזה יש לו הרבה קשר לרמת הדחיסות של החלקיקים. עכשיו יש לנו את מה שנקרא בגדול, כן? זו הפשטה מאוד רצינית, אבל בגדול יש לנו את מה שנקרא את ה-LDL, ה-Low Density, ה-LDL, הכולסטרול הרע. ומסתבר שרוב ה-so called כולסטרול הרע, הוא לא כזה רע. רוב הכולסטרול הרע זה חלקיקים די גדולים. נדבר על הדחיסות שלהם. בואו נעשה רגע השוואה, שאני זורק על חלון כדור בייסבול או כדור ים. אוקיי? שאני זורק כדור ים, רוב הסיכויים שבגלל שהוא כזה גדול ופלאפי ורך, הוא יקפוץ מהחלון. שאני זורק כדור קטן וקשה כמו כדור בייסבול, הסיכוי שהוא יחדור את החלון, הוא הרבה יותר, כלומר, החלקיקים הבעייתיים, מבין כל החלקיקים נושאי הכולסטרול שמסתובבים בדם שלנו, מה שבעייתי זה החלקיקים הקטנים והדחוסים, שהסיכוי שלהם להיתקע בדופן כלי הדם ובאמת לחדור אותה ולהתיישב, זה הבעיה. אז היום, ואז נשאלת השאלה, מה גורם לחלקיקים יחסית תמימים של LDL, להצטמצם בנפח שלהם ולהיות יותר דחוסים. אז הסתבר בשנים האחרונות שאחד המניעים להשתנות של הליפופרוטאינים האלה, של ה-LDL ולדחיסה שלהם, זה עודף טריגליצרידים. כאשר אנחנו אוכלים יותר מדי סוכר, זה מחזיר אותנו, הכל חוזר לסוכר, לעודף סוכר, כי אנחנו באמת הפתענו את האבולוציה, היא בנתה גוף מאוד מאוד יפה במשך מיליונים של שנים, ואנחנו הפתענו אותה עם שינוי מאוד עמוק, ושאנחנו אוכלים יותר מדי סוכר. אז הכבד שלנו מייצר ממנו טריגליצרידים, כי ככה שומרים על אנרגיה, מייצרים שומן. וכאשר הכבד שלנו נהיה עם תנגודת לאינסולין, הוא משחרר הרבה יותר מדי מהטריגליצרידים האלה לזרם הדם, בצורה של חלקיקים שקוראים להם VLDL, Very Low Density Lipoprotein, וזה מה שאנחנו מודדים. כשאנחנו מודדים טריגליצרידים, זה בעצם מה שאנחנו מודדים. ככה הטריגליצרידים לא נודדים בדם לבד, הם נודדים בתוך VLDL. וכאשר רמת הטריגליצרידים בדם שלנו מאוד גבוהה, לא ניכנס עכשיו לכל הדבר הזה, יש איזשהו אנזים שבעצם לוקח טריגליצרידים ומעביר אותם לחלקיקי LDL ושולף מהם את הכולסטרול. בקיצור, כאשר רמת הטריגליצרידים בדם שלנו גבוהה, בגלל שאכלנו יותר מדי פחמימות ואנחנו אינסולין רזיסטנס, אז משתנה ההרכב של חלקיקי ה-LDL והם נהיים יותר קטנים ודחוסים. ואז הסיכוי שלהם להיכנס לדופן כלי הדם ולעשות טרשת עולה. האם אני מבין נכון? למעשה, ממש לא משנה לאדם שאמרו לו שיש לך כולסטרול גבוה, אם הוא יוריד את החמאה ואת הסטייקים, אלא יותר את הפחמימות. זה לא מדויק שזה... זה מה שאני מבין, אז כן, אבל הרבה יותר חשוב לו להוריד פחמימות. זה כן. הרבה יותר משמעותי להוריד פחמימות, מלהוריד את השומן, במקרה הזה. מה בנוגע שומן טרנס כביכול, המונחים האלה? שומן טרנס זה בכלל, זה מרגרינה וכאלה. זה אנחנו לא רוצים בכלל. אז כן, אם אתה יכול לעשות לנו את זה בפשטות כמה שיותר ממש ברורה. בפשטות אנחנו רוצים לאכול כמה שפחות, אנחנו רוצים לאכול כמה שפחות פחמימות, בשביל לרפא את התנגודת לאינסולין, כדי שהכבד שלנו יהיה לא שומני, שהוא יפריש פחות טריגליצרידים, שהוא ייצר פחות טריגליצרידים, ויפריש אותם פחות לדם, ולא יעוות את המבנה של חלקיקי הכולסטרול, כדי שהסיכוי שלהם להיכנס לכלי הדם שלנו יהיה יותר נמוך. אז בעצם, חד משמעית, הכל פשוט חוזר לזה. הכל מאוד מאוד, באמת, הרעה החולה הבסיסית
זה תנגודת לאינסולין. תנגודת לאינסולין. זה מעוות את השומנים. הכבד שלנו מייצר שומן מסוכר. זה דבר שאנשים צריכים להבין. ממש. והטריגליצרידים שאנחנו רואים בדם, זה בעיקר טריגליצרידים שהכבד שלנו ייצר מסוכר בפחמימות. וכן, אם אפשר, שוב, אני מצטער על ההפשטה המוגזמת, אבל כשבאמת אמרו לבן אדם, תוריד כולסטרול, אמרו לו בבית חולים, הוא עושה בדיקה. מה בעצם הדבר המיידי יהיה באמת ללכת לפחמימות? כן, זה דבר ראשון. עכשיו, יש כל מיני סוגים של תרופות, סטטינים, יש כל מיני תרופות שמורידות LDL ומורידות, אבל ואני לא נגדם בכלל, זה כלים, אין ספק, אפשר להשתמש בהם, אני לא באופן גורף, אבל אני כן חושב שברוב המקרים, קודם כל לעשות הורדה רצינית של פחמימות, וזה יכול לשפר את הפרופיל השומני בדם מאוד מאוד מהר, תוך חודש. יכול להוריד לך את הכולסטרול באיזה 100. וזה בעצם יעלה את הסיכוי שלך להינצל מבעיות לבביות ושבץ וכל הדברים. לגמרי. ויש עוד דבר שאני רוצה להגיד שהוא מאוד מאוד חשוב, יש עוד מדד. יש עוד מדד מאוד מאוד חשוב, דיברנו קודם, עכשיו אני חוזר, איך אנחנו יכולים לדעת האם אנחנו מפתחים תנגודת לאינסולין. אז עכשיו, אחרי שקיבלנו את המושגים הבסיסיים האלה, אם אנחנו עושים פאנל שומנים, אז אנחנו יכולים לעשות את היחס טריגליצרידים חלקי HDL, שזה אומר הרעים בגדול, הפשטה, הרעים חלקי הטובים, כי הטריגליצרידים זה העודף שומנים שמסתובבים לנו בדם, ה-HDL זה הכולסטרול הטוב שמנקה את הדם שלנו מעודף כולסטרול ושומנים, כשאנחנו עושים טריגליצרידים חלקי HDL, שהערכים זה במיליגרם לדציליטר, לא משנה, אנחנו עושים את המספרים האלה, טריגליצרידים חלקי HDL, אנחנו מאוד רוצים שהערך של זה יהיה מתחת ל1.5. וזה דבר נורא פשוט, זה כל פאנל שומני שאנחנו עושים, תעשו טריגליצרידים חלקי HDL, תראו שזה אם זה מעל 2, אז יש כבר סיכוי סביר, ששני דברים, שמתחילים לפתח תנגודת לאינסולין, ויש גם, זה גם אינדיקציה די חזקה לזה שאנחנו מפתחים יותר מהחלקיקים הקטנים והדחוסים המזיקים. אוקיי? בגלל שרמת הטריגליצרידים בדם שלנו גבוהה, זה מעוות ודוחס את החלקיקים האלה ועושה אותם יותר מזיקים. אז זה דבר נורא פשוט שכל בן אדם יכול לעשות, וזה היום המדד הזה, המספר הפשוט הזה, טריגליצרידים חלקי HDL, זה מדד חזק מאוד לסיכון למחלות לב ולתנגודת לאינסולין, וזה מדד נורא פשוט שכל אחד יכול עכשיו למדוד אותו, להגיד אוקיי, יצא לי 2.2, לא סבבה, להוריד פחמימות בצורה רצינית, ולהתחיל לראות איך זה עובד, ואז למדוד עוד 3 חודשים, ותראו איך זה משתפר. מטורף כמה זה לא הדעה הרווחת לאיך להתמודד עם זה, וכמה הרוב הציבור לא מודע לדברים האלה. זה בעיניי כן, לא, נכון, לא מודעים. וזה באמת, אם אני רוצה באמת, אם משהו שיזכרו כאילו מכל השיחה הזאת, להוריד פחמימות ולמדוק את הטריגליצרידים חלקי HDL. זה דבר פרקטי, פשוט ומאוד מאוד חזק, מאוד מוכח, אין שאלות לגבי הדבר הזה. זה אחד מהמדדים הכי חזקים שמנבאים את הסיכוי שלנו לחיות טוב לנצח. לא לנצח, לנצח הקרוב. כן. מדהים, ממש תודה על זה. אני אשמח שכזה, יש כמה דברים שאני אשמח ששרנו מאחור, ואני אשמח שעוד ניגע בהם. קודם כל, המונח אנרגיית חיים, שנגעת בו בהתחלה, וגם ההקשר שלו למייקרוביום, ובעצם לבריאות של המעיים שלנו. האם אתה יכול להרחיב, מה בעצם התכוונת כשאמרת אנרגיית חיים? אוקיי, אז נאמר, בן אדם הולך ברחוב, פתאום נופל מת. אוקיי? אני מתקרב לבן אדם הזה, ואני רואה שמבחינת הצורה שלו, גם אם אני חותך אותו באמצע, נראה עדיין בול, כמו הבן אדם החי שהיה לפני רגע. ההבדל הגדול בין חי למת, זה השימוש באנרגיה. כי הבן אדם המת הולך להירקב, כמו כל חתיכת בשר על הפלנטה, והבן אדם החי הולך להשתמש באנרגיה שהוא מקבל מהמזון, להמיר אותה לאנרגיית חיים, בשביל לא רק שלא להירקב, גם לגדול ולהתפתח. כלומר, זה מה שמגדיר חי, המרת אנרגיה. יש פה בעצם את המרכיב שאולי עולה לאנשים של המילה נשמה.
דברים כן, בסגנון אז הזה. אני מדבר עכשיו מראייה ביולוגית בלבד. זה לא שאני איזה מטריאליסט, פשוט אני דווקא ממש לא, אבל מה שאני מבין בו באמת, כן. זה ביולוגיה, אז אני מדבר על זה. את כל התיאוריות הרוחניות שלי, לא יודע אם אנשים רוצים לשמוע. מעריך את הגישה, אבל זה פשוט בטח יעלה להרבה אנשים, הם אלה. כן, מה אנרגיית חיים? אתה מתכוון אז לנשמה. כשאני אומר אנרגיית חיים, אני מדבר על האנרגיית חיים במובן הביולוגי שלה, והרכיב בתוך התאים שלנו שמייצר, שממיר את המזון שאנחנו אוכלים לאנרגיית חיים זמינה, זה המיטוכונדריות שלנו. והמיטוכונדריות, אגב, זה מעניין ששאלת את זה בהקשר למייקרוביום, בגלל שהמיטוכונדריות, כפי שאנחנו מבינים את זה היום, זה בעצמם חיידקים קדומים שהתאחו עם תאים אחרים, ועד היום המיטוכונדריות הם בעצם כמו איזה מין צורת חיים כמעט נפרדת, שחיות בתוך התאים שלנו, יש להם DNA משל עצמם, ו-DNA חיידקי פר אקסלנס, ויש להם חיים משל עצמם. כן. הן מתרבות, והן מתחברות, והן נפרדות, ויש להם חיים. שמעתי אותך אומר שאפילו אפשר להגיד שהמעיים שלנו הם כמו אקוסיסטם שלם, כמו ממש מערכת חיים אקלים כזה של... אנחנו לגמרי. אני אוהב לקרוא, בן אדם זה המזונס מהלך. המזונס מהלך, זה המילה. זה ממש, אנחנו אקוסיסטם, פעם חשבנו שבן אדם זה יצור, וואלה, אנחנו לא יצור, אנחנו המזונס, אנחנו אקוסיסטם של מלא יצורים, שעובדים בקונצרט אחד גדול, שהאבולוציה מתאמנת עליו כבר מיליארדי שנים. מדהים. אז זה בעצם מה שמייצר את האנרגיית חיים, מגיעה בעצם מהמים. מה שבכל תא, כמעט בכל תא, חוץ מהתאי האדם האדומים שלנו, יש מיטוכונדריות. המיטוכונדריות בעצם, פעם קראו להם תחנת הכוח של התא, היום אנחנו יודעים שהם הרבה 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 מעבר לזה, אבל באמת אחד הדברים הגדולים שהם עושים, מה זה אומר תחנת הכוח? זה אומר שהמיטוכונדריות לוקחות לתוכם את חומרי הפירוק של המזון שלנו, שזה סוכרים, חלבונים, שומנים, שורפות אותם בתהליך שריפה מרתק, זאת הסיבה העיקרית שאנחנו בעצם נושמים חמצן. בשביל תהליך השריפה בתחנת הכוח הזאת עם המיטוכונדריה, וכמו שתחנת כוח רידינג לוקחת פחם, שזה צורת אנרגיה שאנחנו לא יכולים להשתמש בבית, שורפת אותו, מייצרת לנו חשמל ושולחת לנו חשמל, המיטוכונדריה לוקחת חלבונים, שומנים, פחמימות, שורפת אותם ומייצרת ATP. ATP זה מולקולה עתירת אנרגיה, זה החשמל של התא, והיא שולחת את ה-ATP הזה לשאר החלקים בתא, וכל המולקולות שצריכות אנרגיה משתמשות ב-ATP. כן. אז זה אומר שכל דבר שקורה דורש אנרגיה. גם החום שנפלט מהמיטוכונדריות זה חום הגוף שלנו. קיצור, זה המבער, זה המנוע, זה אנרגיית החיים, ולכן כל דבר שאנחנו נעשה ששומר על הבריאות של המיטוכונדריות שלנו, מעריך לנו את החיים ומפחית לנו כל מחלה כרונית אפשרית, וכל דבר שאנחנו נעשה שנפגע במיטוכונדריות שלנו, יקצר לנו את החיים ויעשה אותנו חולים. זה מוביל אותי לשתי שאלות נוספות שיש לי, ברשותך. זה מקשר אותנו לצום, כמובן. ברור. אתה מרגיש שלא סגרנו את עניין הצום? כי אני חשבתי עוד נקודה אחת מאוד מאוד חשובה. אחד לגבי צום, בגלל שאנחנו מדברים על מיטוכונדריות. אחד התועלות הגדולות ביותר של צום או דיאטה מדמת צום, זה בדיוק זה. כי אמרנו שהתאים שלנו הם מערכת התייעלות אינסופית. כאשר אתה לוקח תא ואתה מרעיב אותו, אז אתה מבין שהוא מקבל פחות אנרגיה מבחוץ, אז הוא מתייעל. מה זה אומר? הוא אומר, מה אני יכול לעשות עכשיו בשביל לשמור על התפקוד שלי, למרות שאני מקבל פחות אנרגיה מבחוץ. אחד הדברים שהוא יכול לעשות, זה להשמיד מיטוכונדריות ישנות שהן פחות יעילות, ולמחזר אותם ולבנות מיטוכונדריות חדשות. ויותר יעילות, כי הן צעירות ורעננות. ולכן, למרות שהוא מקבל כמות אנרגיה פחותה מבחוץ, הוא מצליח לייצר כמות אנרגיה יציבה, כי הוא שיפר את משק המיטוכונדריות. כי אתה נמצא בעצם במצב ציים. כי אתה במצב צום. כן, שבעצם אבולוציונית אתה חייב לחפש. אנחנו תמיד היינו שם. כן. כן. אבולוציונית אנחנו תמיד היינו, נכון? היינו צדים ממותה, אוכלים את כל הממותה, אורזים לנו הביתה, לקחת את השאריות של הממותה, גומרים, ואז יש עכשיו, עד שנצוד עוד משהו, צום. והביולוגיה שלנו, בגלל שאבולוציה זה התאמה של יצור לסביבתו, אנחנו התרגלנו לסבבים של צום. ואחד הדברים הגדולים ביותר שקורים, שאנחנו צמים, זה רענון של קהילת המיטוכונדריות,
ובוסט של אנרגיית חיים. וזה אחת השורות התחתונות, למה צומות ודיאטה שמדמה צום, ודברים כאלה של הגבלות קלוריות, הם כל כך בריאים בצורה כל כך רחבה, כי הם משדרגים לנו את המיטוכונדריות, את אנרגיית החיים, וזה גם אחת הסיבות, שאתה, נאמר, אתה לוקח בן אדם, נאמר, אני רואה בסדנאות שלנו, אתה לוקח בן אדם שצם עכשיו כמה ימים, פתאום ביום השלישי הבן אדם נדלק, נהיה מלא אנרגיה. אתה אומר פרדוקס, הוא אכל הרבה פחות אנרגיה. איך יכול להיות שיש לו עכשיו יותר אנרגיה, והוא נהיה חיובי ואופטימי? כן. זאת אחת הסיבות. אני חד משמעית יודע על עצמי, שבפודקאסט, וגם בכל שאר התחומים בחיים שלי, פשוט דוגמה ממש מעולה, בימים של פודקאסט אני לפני כן ממש כמה שיותר מדמה צום, וזה פשוט עושה אותי יותר חד. יותר חד, יותר ערני, יותר... כן, זה עושה אותי הכי על זה. המונח באנגלית ששמעתי של מה שפחמימות עושות בהקשר הזה, זה סלאגיש. כן, brain fog. כן, brain fog, ממש. כן, פשוט המוח נהיה פחות... עיסתי. עכשיו, עיסתי. ובגלל שאנחנו חיים בסיטואציה הזאת הרבה מאוד שנים, אנחנו לא שמים אפילו לב, ואז פתאום בן אדם מגיע לאיזה סדנה כזאת של צום, או דיאטה מדמה צום, טק, נדלק לו המוח, רגע, ככה המוח אמור לעבוד. שכחתי, אני כבר לא ידעתי זה, פעם אחרונה זה קרה לי שהייתי ילד, שאני כזה, אונית, חד. כן, זה דבר מדהים, זה מדהים לחוות את זה. יש עוד דבר בנוגע לצום שאתה חושב שאנחנו לא נגענו? לא, זה פשוט דיברנו על מיטוכונדריות, רציתי לחבר את זה. מעולה, כי זה גם מתקרב לנושא של בעצם משהו שעולה פה הרבה אצלי בפודקאסט, ואני שומע עליו המון, זה עניין האלכוהול. גם אני לא ידעתי כתגובה לזה, כמה זה רווח, כמה אנשים לא אוהבים לשמוע ביקורת על זה, אבל כמה בעצם יש הקשר ישיר בין אלכוהול לבין בריאות הכבד, אבל אני הבנתי כמה מעיים, אולי תקן אותי אם אני טועה. כן. כבד זה ידוע יותר, אבל כן. בעצם המייקרוביום שלנו מאוד ניזוק והתאים שם. כן, אז קודם כל אני אף פעם לא נכנסתי יותר מדי לעומק הקורה של מה האלכוהול עושה למייקרוביום. אין לי ספק שעודף אלכוהול, ושלא תבין אותו לא נכון, אני אוהב אלכוהול. זה הכל עניין של מינון, הכל בחיים זה עניין של מינון לגמרי. אז כן, אתה יודע, אני בתור איש מעבדה, איך אנחנו מחטאים, איך אנחנו משמידים חיידקים, מחטאים את זה באלכוהול, אז ברור שזה לא יכול להוסיף בריאות למייקרוביום שלנו, אם אנחנו שותים יותר מדי אלכוהול. בנוסף, גם האלכוהול, מבחינת הכבד שלנו, אלכוהול וסוכר זה מאוד מאוד דומה, ששלב אחד, יש חיתוך אחד של המולקולה של הסוכר, שכאילו הכבד שלנו, מעבר לזה, זה נראה אותו דבר. ולכן, כבד שומני, שהיה מחלה של אלכוהוליסטים, היום זה מחלה של ילדים שאוכלים מלא סוכר, זה פשוט אותו דבר. וזה מה שעושה את הכבד השומני, את הקרס, את הטריגליצרידים בדם, את היחס טריגליצרידים ל-HDL, זה מה את התנגודת לאינסולין. כן, מרתק. בנוגע לאלכוהול, אני חושב שאולי אצלך זה יכול להיות ממש מעניין, אם אתה תעשה על זה דווקא איזשהו מחקר, ברמה אפילו הפשוטה של אלכוהול ומייקרוביום. ההשפעה של זה, כאילו, מרגיש לי ממש אני יכול להקדיש לך פוסט על אלכוהול ומייקרוביום. זה מרתק. תודה רבה, ותגידו גם בקהל, אם זה משהו שבאמת מעניין אתכם, אני ממש חושב שכן. עוד דבר אחד שממש ממש חשוב לי, זה עניין גם זה, אני לא יודע כמה אתה רוצה להיכנס לזה, אבל זה עניין הסרטן, כמה זה מתחבר לכל מה שדיברנו, בהקשרים האלה באמת של אכילה עם הרבה פחמימות, וגם שומנים שנמצאים בגוף שאנחנו לא רוצים אותם. מה ההקשר פה? אוקיי, אז אתה גם אמרת לי שדיברת עם סיפריד, אז כן, אחד החשובים בתחום הזה. יצא אחרי שאנחנו דיברנו פה, אז כן, שיהיה פה ספוילר. אז ככה, יש נקודה אחת מאוד מאוד חשובה, ויש הרבה מאוד מחקר היום על מיטוכונדריות וצומות בהקשר של סרטן. אז נקודה מאוד מאוד חשובה שצריך להבין לגבי תאי סרטן. יש בגוף, בתאים שלנו, יש בעצם שתי דרכים של הפקת אנרגיה. הדרך המסיבית והמרכזית זה במיטוכונדריה, והיא הרבה יותר יעילה. מה זה אומר יותר יעילה? בעבור מולקולה אחת של סוכר, אתה מקבל הרבה יותר ATP. יש עוד דרך הפקת אנרגיה, שהיא עתיקה יותר מבחינה אבולוציונית, והיא לא מתבצעת בתוך המיטוכונדריות שלנו, זה נקרא גליקוליזה, וזה מתרחש מחוץ למיטוכונדריות, והיא הרבה פחות יעילה.
כלומר, על מולקולה אחת של גלוקוז, אם אני לא טועה, אתה מקבל 2 ATP, לעומת בתוך המיטוכונדריה, אתה תקבל על הגלוקוז הזה 32, זה המספרים, נראה לי. בקיצור, 2 צורות של הפקת אנרגיה, מכיוון שתאי סרטן הם תאים פעילים מאוד מבחינה מטאבולית, כי הם גם מתרבים, הם גם זזים, הם מייצרים גרורות והם זזים, אז הם הרבה יותר פעילים מטאבולית, ולכן דרישת האנרגיה שלהם היא הרבה יותר גבוהה. אז יש כל מיני גישות היום של לערב צומות ודיאטה שמדמה צום, ולהוריד את רמת הסוכר. תאי סרטן מכורים לסוכר הרבה יותר מתאים רגילים, הם פשוט צריכים את זה בשביל לשרוד. אז זה משהו שלא רווח, לא יודעים ממש. יש בדיקות שלמות של גילוי גרורות שהן בכלל בנויות על סוכר מסומן. מזריקים לבן אדם סוכר מסומן, בגלל שתאי הסרטן אוכלים סוכר יותר, זה נכנס, זה כאילו, הרפואה יודעת את זה, כאילו, זה לא איזה משהו. לא אומרים פרקטיקלי לקהל, מה אתם אומרים לעשות עם זה, אבל בוא נאמר שבן אדם, כל בן אדם, כמו שאתם מבינים, כמו שאתה מבין, כל בן אדם אני ממליץ לו לאכול יותר מדי פחמימות, אבל מי שסרטן בוודאי ובוודאי שלו. ויש היום, יש הרבה מחקרים על איך לנהל צומות ודיאטה מדמה צום בהקשר לסרטן, במקום טיפולים, עם טיפולים של כל מיני סוגים של טיפולים. יש הרבה מאוד דיבור על זה, ויש חוקרים כמו תום סיפריד שמדבר באופן ספציפי על סרטן כמחלה מטאבולית, על סרטן כמחלה של המיטוכונדריות, ושרואים את זה זה נשמע... כן, יש לו סיפורים של ממש דרך הטיפול במיטוכונדריות, הוא פשוט מחלים. אני בטוח קודם כל הסיפורים האלה מן הסתם נכונים, ויש בזה גם הרבה מאוד היגיון, כי הוא גם מדבר על זה שהמיטוכונדריות בתאי סרטן הן פגועות, וקיצור, סרטן כמחלה מטאבולית. עכשיו, זה מאוד מאוד הגיוני. הרבה מאוד מחלות היום, הנה, הרבה מאוד מחלות אנחנו מבינים היום, שהשורש שלהם, אחד השורשים המרכזיים שלהם, זה מחלות מטאבוליות. ברגע שאתה מפריע להספקת האנרגיה, הכל נדפק. כן. אז... מעולה. שמח שכיסינו גם את זה. ממש אנחנו הגענו לקצה, אז שאלה לסיום, ברשותך. כן. משהו שעלה בפעם הקודמת שהתארחת שהיה חסר, זה תוספים. מה אתה ממליץ כן ברמה של בעצם להיעזר חיצונית בכל מיני תוספים כאלה ואחרים? האם אתה ממליץ ובאיזה אופן? ומה אתה יכול להגיד בנושא? אוקיי, אז כמה דברים שאני לא איש תוספים גדול, אבל יש נאמר, אומגה 3, זה דבר שאני משתמש בו ברוטינה. זה חומר מאוד מאוד חשוב. המוח שלנו מבנית עשוי מהרבה אומגה 3. ממש אבל כתוסף או בתוך דגים? כתוסף, אפשר גם לאכול, מי שאוכל מלא דגים, אז כן, אבל אני חושב שאפשר בשקט לאכול 1,000 מיליגרם של אומגה 3 ליום לבן אדם מבוגר, אני חושב שזה אחלה דבר. מי שרוצה להיות יותר ככה מדעי לגבי הדבר, אז יש גם בדיקה שנקראת אומגה 3 אינדקס, שזאת הבדיקה הכי אמינה שבודקת רמת אומגה 3. אומגה 3 זה דבר אחד. עוד דבר שאני משתמש בו בחיים שלי ברוטינה, זה אם אני מרגיש קצת חולה, מתחיל לי צינון, מתחיל לי שפעת, הבן שלי חולה, אני מרגיש שהדבר הזה מתקרב אליי, אני מתחיל להעמיס ויטמין C וויטמין D. להעמיס. כאילו אני משתמש בוויטמין C באבקה, ואני מדבר, כאילו, הכמויות של ויטמין C שצריך כדי שהן יהיו יעילות, זה 5,000 או 10,000 מיליגרם ביום לפחות, ושאתה אוכל כדורים של 400 מיליגרם ביום, אז תאכל 20 כדורים, לא פרקטי, אז לקנות ויטמין C באבקה, ואם אני מתחיל להרגיש משהו כזה, חצי כפית יפה בבוקר בתוך מים, חצי כפית גדולה, חצי כפית בערב, ובנוסף, ויטמין D. הוויטמין C והוויטמין D עובדים ממש ממש טוב ביחד, וראיתי ממש איך אנשים כולם נופלים מסביבי חולים, ואני כאילו, זה גם מקצר את המחלה, או שזה מונע אותה, או שזה עושה אותה יותר חלשה ומקצר אותה. יש עוד
תוסף שלא דיברנו היום על ספורט ובריאות השריר ופיתוח מסת שריר וזה, אבל קריאטין. כן, אתה בעד? אני בעד. מעניין. כן, אני בעד קריאטין. הוא בעצם מייצר אנרגיה כן. עבור יצירת המסת שריר. זה לא רק עבור יצירת המסת שריר, הוא לא מייצר אנרגיה, קודם כל קריאטין זה חומר טבעי, זה חומר שהכבד שלנו מייצר איזה 2 גרם קריאטין ביום, זה לא איזה משהו, איזה תוסף הזוי שאנחנו מכניסים לגוף שלנו, וזה אחד התוספי תזונה הכי נחקרים ב-40 שנה האחרונות, ברור מבחינת safety, ברור לחלוטין שהוא בטוח, והדוז המדובר זה 5 גרם ביום, שרוב המחקר על קריאטין נעשה בשביל לפיתוח מסת שריר ופרפורמנס וביצועים. כן. ממש בשנים האחרונות, בגלל שמדובר על ממש במערכת ההפעלה האנרגטית של התא. נכון, אמרנו שהמולקולה האנרגטית שאתה מייצר זה ATP, שמשתמשים ב-ATP, בעצם חותכים ממנו פוספט אחד, זה אדנוזין טריפוספט, חותכים ממנו פוספט ואז הופך ל-ADP. בא הקריאטין ותורם פוספט בשביל למחזר את ה-ADP חזרה ל-ATP. אוקיי, אז זה ממש כאילו לערס האנרגיה של התאים שלנו, ובגלל זה גם עוזר לפרפורמנס, לביצועים, כי ברגע שאתה יודע למחזר יותר מהר את ה-ATP, יש לך יותר אנרגיה מהר. מה שחשוב לדעת לגבי הקריאטין, זה שהוא עובד רק במסגרת של אימוני כוח, הוא לא עובד לבד. הוא מחזיר אנרגיה, הוא מחזיר רק עם... אני ממש שומע על זה המון שחייבים לנסות, ואני עוד לא הגעתי כן, לזה. וממש בשנים האחרונות יש דיבור על מינונים יותר גבוהים של קריאטין שמשפרים גם ביצועים קוגניטיביים, כל מיני דברים כאלה, זה חדש. זה אדון לא רוצה פה לתת זה, אבל זה מדע מעניין, וזה תוסף מעניין. הוא תוסף שתומך פעילות טבעית שממילא קורית, הוא פשוט עוזר לה לקרות. כן. מעניין בטירוף. והוא גם מאוד נחקר ובטוח לשימוש, זה לא איזה חומר הזיה שעכשיו אני... מה בנוגע אני מאוד תומך נלהב של פטריות מרפא, עבור יכולות קוגניטיביות ויכולות גופניות, מה אתה חושב על הדברים האלה? זה נשמע לי מדהים, אני עוד לא מספיק נכנסתי לעובי הקורה, אבל מהלא מספיק שאני יודע, זה דברים מדהימים, פטריות זה ממלכה שלמה בעולם החי, זה ממלכה מדהימה, פטריות על כל סוגיהם, זה דברים מדהימים. אולי נעשה פרק נפרד על דברים רוחניים, ואז ניגע גם בזה. כי גם את זה יש שם. טוב, ממש תודה, הגענו לשעתיים חלפו כערף עין. וואו. ממש תודה. ממש בכיף. היה תענוג, אני מקווה שכל מי שביקש שתבוא פעם שנייה, קיבל מה שהוא ביקש. כן ירבו. תודה רבה. בכיף.